ערב טוב ותודה לכל מי שהגיע להשקה של נייר העמדה של מועצת השיבה ופורום השיבה מיוזמתה של עמותת זוכרות. אני דבי ואני האוצרת של הגלריה של זוכרות, ורציתי לפתוח את הערב הזה בציטוט מתוך שיר של מחמוד דרוויש. זהו שיר שהקדיש דרוויש לאדוארד סעיד לאחר מותו של סעיד, והשיר בנוי כדיאלוג בין השניים, ושמו של השיר, אותו אני אקריא באנגלית, כי כל תרגום בעברית יחטא לטקסט שגם ככה כבר מתורגם בערבית, נקרא Counterpoint for Edward Said, ואני מצטטת. He said, "If I die before you, my will is the impossible." I asked, "Is the impossible far off?" He said, "A generation away." I asked, "And if I die before you?" He said, "I shall pay my condolences to Mount Galilee and write, 'The aesthetic is to reach poise.' And now don't forget, if I die before you, my will is the impossible." סוף ציטוט. השיר הזה, כפי שמציינת ג'ודית בטלר, במאמר שהיא כתבה על האופן שבו דרוויש וסעיד חושבים את מושג הגלות, מוקדש בראש ובראשונה אמנם לסעיד, סליחה, לדרוויש, שהותיר את המשאלה שלו אליו לאחר מותו, אבל הוא מוקדש גם לנמענים נוספים, ואלו הם הקוראים שלו. הקוראים, כך היא מצביעה, מתבקשים כאן לפעול, לדבר, להמציא ולרצות את הבלתי אפשרי, אשר אינו רק עתיד אחר חלופי לקטסטרופה, אלא עתיד שיאפשר לחלץ אותנו מאותה קטסטרופה, אשר תהיה אפשרות של אותו עתיד אחר, שונה, אפשרי. במובנים רבים, פעולתה של זוכרות, כמו שאני מבינה אותה, ובוודאי בעבודתה החלוצית על השיבה, מבקשת להיענות בצניעות לאותה משאלה שמנסח דרוויש בשם סעיד. נדמה שאין צורך להרחיב רבות על אותה אפשרות בלתי אפשרית ועל הקטסטרופה בה אנחנו חיות. במציאות הקולוניאלית האלימה הגזענית בישראל-פלסטין, של אפרטהייד פנימי מזדחל בתוך שטחי ישראל, של אפרטהייד בשטחים הכבושים, במציאות בה אוכלוסיית הפליטים הגדולה בעולם כיום היא אוכלוסיית הפליטים הפלסטינים, פליטים שהפליטות שהייתה אמורה להיות עבורה מצב זמני, מתגוררים 70 שנה אחרי הנכבה במחנות הפליטים במזרח התיכון ובשטחים הכבושים ובגלות. במציאות כזאת, להעז לחשוב ולדמיין את השיבה, את מימושה בפועל, נראה לא פחות מהזיה. עבור הציבור היהודי בישראל, האפשרות של שיבתם של הפליטים הפלסטינים למולדתם היא הפחד הגדול ביותר. עבורם השיבה הינה לא פחות משואה שנייה, הטאבו הגדול ביותר, רוח רפאים דמונית, שכל מחשבה או רעיון או דמיון המנסה להבין כיצד היא עשויה להתממש, נראה כאוטופיה חסרת שחר, או, וגרוע מכך, ניגודה, דיסטופיה מפלצתית, מביטה ומעוררת חלחלה, ראי עקום של המציאות, כישלון קולוסלי של הסדר הטוב והנורמות הרצויות. זוכרות פועלת כבר ב-2002 בקרב הציבור היהודי בישראל, להכיר ולקחת אחריות על עוולות הנכבה המתמשכת, לדבר את הנכבה בעברית שדחתה אותה. ההכרה בנכבה והחשש ממנה, כפי שאנחנו יודעות כבר להגיד היום, משמעותה ההכרה בזכות השיבה. כי אם אנחנו מכירות באסון, אנחנו מכירות בזכות המוסרית של הפליטים לשוב למולדת מהם גורשו ולקבל פיצויים על רכושם שאבד. מתחילת דרכה, זוכרות הכירה בזכות השיבה של הפליטים לשוב לבתיהם, מתוך ההבנה כי זהו הפתרון היחידי ל-70 השנה של הסכסוך העקוב מדם בין הישראלים לפלסטינים. אך במהרה הבנו כי השיח על השיבה כמעט והיה מצומצם לשיח ההיסטורי, המשפטי וההיסטורי והתיאורטי שנסב סביב שאלות של הזכות ולא של המימוש. על רקע המציאות בה המחשבה על השיבה ועל המימוש שלה נדמת בגדר הבלתי אפשרי, כבלתי ניתן לדמיון, ביקשנו להיחלץ מהמקום של הדמיון המופשט והחזון והחלום למקום הקונקרטי יותר, זה המכוון יותר לשינוי ולטרנספורמציה, ולנסות ולחשוב ולייצר את השפה ואת החשיבה ואת הדימויים שיאפשרו את הקידום של השיח הזה. כך הבנו ברבות השנים כי את האודה, את השיבה עלינו לדבר בעברית, ולא רק את הנכבה. לאורך השנים זוכרות יזמה פעילויות רבות בתחום השיבה, ביניהם קבוצות לימוד ומחקר, כנסים,
ניירות עמדה כמו מסמך קייפטאון ומסמך יפה, שביקשו להציג רעיונות לשיבת הפליטים ולדון באפשרויות, בהזדמנויות ובאתגרים שתביא את המימוש השיבה. בנוסף לכל אלו, בחמש השנים האחרונות זוכות שותפה ליוזמה של פרויקט שנקרא אודנה, אודנה בערבית זה שבנו, שזהו פרויקט חלוצי של קבוצות נוער של פליטים פלסטינים, עקורים פנימיים דור שני ושלישי לנקבה, המתכננים ומדמיינים את השיבה לכפרים העקורים מהם משפחתם גורשה ב-48. פרויקט זה נערך בשיתוף של זוכות עם ועד העקורים, עמותת בלדנה והמרכז הערבי לזכויות האדם, ובשנתיים האחרונות גם עם הטלוויזיה החברתית. הקבוצות האלה עובדות ומתכננות את השיבה לכפרים ומייצרות מודלים חלוציים של שיבה עתידית למרחבי הנישול, דרך סרטים, מודלים תלת-ממדיים ותערוכות. אני רוצה עכשיו להזמין את תום פסח, חבר ועד זוכות וחבר בפורום השיבה, להציג בקצרה את הסרטון שאנחנו נצפה בו על ביסן, מתוך קבוצת אודנה. תום. טוב, שומעים? כן, אני חושב שיש קצת פערי גובה. טוב, אני לא אעריך במילים. זה הזדמנו בשבילנו להודות לטלוויזיה החברתית, שהם שותפים שלנו ושותפים, כמו שזה באמרה, של פרויקט אודנה, שהטלוויזיה החברתית הוקמה בשנת 2005, אם אני לא טועה. 2006. והיא גוף תקשורת עצמאי שמנסה להביא נושאים אלטרנטיביים לשיח הציבורי, נושאים שלא עולים בתקשורת המיינסטרימית. ובין היתר, באמת עשו כמה סרטונים בנושא הזה של השיבה, במיוחד יובל אברהם, שערך ויצר את הסרטון הזה, שתכף תראו. אני חושב שהוא מעניין מכמה סיבות. הוא מעניין בשביל להכיר את העולם של הקבוצה הזאת שדבי דיברה עליה, שזה פליטים דור שלישי, שהם פליטים פנימיים, שזה קבוצה שאנחנו לא תמיד מדברים עליה. אנשים שנשארו בתוך גבולות ישראל בקו הירוק, אבל הם עדיין פליטים. זה מעניין כי מדובר פה לדמיין שיבה לאזור עירוני צפוף, למה שהיא היום בית שען. לא רק כמו שאנחנו מדברים לפעמים להקים מחדש איזשהו כפר באיזשהו אזור מבודד, אלא איך זה ייראה לחזור למקום שהוא כבר מיושב בצורה צפופה. ואחד הדברים המעניינים לדעתי, כמו שתראו, זה התגובות של התושבים הישראלים שהן יותר מגוונות ממה שאפשר עליהן לנחש. וגם אני חושב שיש פה זווית מעניינת, כי הוא מדבר קצת על ההיסטוריה המזרחית של מקום, אני מנסה לשלב את הדיון בה בדיון בשיבה, שזה גם משהו שאנחנו קצת חושבים עליו במסגרת זוכות, אז זה גם מעניין לראות את החיבור הזה. אז אני לא אאריך במילים ואתן לכם לראות את הסרט בעצמכם. هاي الشجرة أنا هاي أنا زرعتها بداي 70-75 سنة فهاي الشجرة غالية علي هاي أنا كان هنا كراجات ومقاهي ومطاعم وهي أمامكم مهملة ليش الآثار هاي مهملة؟ حد عنده يعني فكرة؟ أبو أحمد بين 90 متهلخ برخوبات بيت شان لشعبار الكفر الفلسطيني بيسان ممنو غورش كشيا نار ب48 70 שנה חלפו מאז, והיום שדי, נער בעצמו שסבו גורש מהכפר, מקשיב לסיפורים שלו ומהרהר. كثير صعب الشرح بس يعني يعني اذا هون واذا هو كان كان طفل متذكر لما زرع شجره واسترجع شاف اطفال يهود وممكن هدول الاطفال اليهود بيساووا زيه فايش عن جد كثير غريب يعني هو بيحكي عن حاله وبيحكي عن المحلات اللي كان فيها وبيحكي عني بترجعني ل لحياه سيدي اصلا وكنت حابب ترجع يعني אקיד, לאנו הד אصلي فانا بحب اكون من اصلي. שדי תושב נצרת והוא משתתף בקבוצת נוער של צאצאים למשפחות שנעקרו מביסן. צעירים אלו גדלו על סיפורי הכפר והכמיהה לשוב אליו, והם נפגשים מדי שבועיים לתכנן כיצד יוכלו לתקן את העוול שנעשה למשפחות שלהם. لما قالوا لهم يطلعوا قالوا لهم 3 ايام ترجع سيده حط بلوكات على باب البيت عشان ما يفوتوش نط عن البلوكات وطلع اسا مرته كان شاري كبوت جديد فاكتشفوا هنا على الطريق انها نسيت الكبوت جوا فكان بدها ترجع تجيبه بس قالوا انه خلص 3 ايام الكبوت كان شيء كثير يعني مهم كان غالي وجايب الهي خصوصي فقالوا 3 ايام وبنرجع فمش حاجه نجيب الكبوت الكبوت ما خلصوش 3 ايام كانه اسا ركبونا مسؤوليه يا انه
نمشي هاي الاشياء انه احنا نرجع عليها. انا اسا عندي بيت بالناصرة، ممكن اضل قاعدة بالناصرة، بس المهجرين بريت البلاد يعني ممكن يجوا يعيشوا هون لانه بيتهم هاد يعني بالاخر. גורלו של המעיל נותר לא ידוע, אבל הבית עצמו הפך למסעדה, והכנסייה של הכפר לסניף של הליכוד. וכאן מצוי גם אתגר לא פשוט. בניגוד לכפרים פלסטינים עקורים שאדמתם נותרה ריקה עד היום, על חורבותיה של ביסן הוקמה בית שאן, וגרים בה מאז שנות ה-50 יהודים. נדרש נשאול אנו נרשע, לאנו פי נס סכנין בלביות לאיך נטלענה מנה. למה יזיר פי תקבל עם הטרפיין, מומכן יזיר פי תעיוש. יעני, איזה איך נתקבלנה ליהוד, איזה ליהוד יתקבלונה, מתלעוש, יעני, יתלע עלינה כמסתו ואחד, מומכן יזיר פי תעיוש בביסן, לש לא, יעני, מומכן יזיר יהוד וערב. אני שחסיין בשופש בזבט, בעידי ען נווקה. طريق كثير طويل لتنوصلها اذا في طريق اصلا يعني אז ما חושבים תושבי בית שאן ותיקים על שיבת הפליטים יצאנו לברר לא יחזרו אף פעם שלא יחזרו בכלל לא רוצים אותם על מה הם יחזרו למה מה יש להם פה רוצים אותנו בכלל לא אנחנו לא רוצים אותם הם בית שאן זה לא בית שאן סתם זה ביסן כן הם קוראים לזה ביסן אני לפני חודש הייתי בנצרת במרפאה שם ופגשתי איזה ערבי מבוגר שהוא שאל איפה אני גר, הוא אומר לי, אתה יודע, זה הבית שלי שם הפעם. אמרתי לו, פעם, בסדר, היום כבר לא. נגיד, הערבים שגרו בביסן, שאומרים שזה, ורוצים לחזור לגור פה ביחד איתך. טוענים שביבי לא מסכים להם. ואתה מסכים? אני, אין לי בעיה עם זה, שיבואו לפה ערבים. יש פה הרבה שמתנגדים לזה, אני אין לי בעיה, אני רוצה לחיות בדיוקים עם כולם. זו החלטה לא שלי, זו החלטה של הממשלה. אבל נגיד לך, לחיות בקהילה משותפת כזאת של ערבים שהוא פעם בבית שאן ויהודים שזה. אני אין לי גזענות, אז אני לא אכפת לי. אומר, גם חצי יהודים, חצי ערבים ביחד, חיים אין בעיה. למרות שפה אין לזה מקום, כי לא התרגלת לזה. אבל במקומות אחרים התרגלו, בנצרת, ביפו, בתל אביב, אפולה. אפשר להתרגל לזה, אתה חושב? זה הכל בראש. אף פעם לא היו פה ערבים. אין ערבים. אז מה היה לפני? לפני, רק היה, רק יהודים היו. יש הרבה בתים ערביים פה, באזור איפה התחנה המרכזי? אתה יודע מה קורה איתם היום עם האנשים האלה שהיו שם בעבר? אין לי מושג. כן. עזבו. אתה מוכן שהם יחזרו לכאן, לגור כאן? אין לי בעיה, אני אדם הוא אדם. זה שהוא לא מקבל אותי, זה כבר בעיה שלו. אני מקבל כל בן אדם. אבל בניגוד לויקטור, חברי מפלגת העבודה דאז לא קיבלו כל בן אדם. באפריל 48 המליץ יגאל אלון לכבוש את ביסן ולהניס את תושביה. תושבי בית שאן לקחו חלק בשימור תוצאות הפקודה הזאת, אך גם הם טעמו מהגזענות של דור המייסדים. מבית חולים לא חזר הילד. אמא שלי עשתה להם שם טרור בתוך הבית חולים. אני רוצה את הגופה של הילד שלי לראות אותו. דחפו אותה כאילו איזה כלב ברחוב. ראו משפחה של 10 ילדים. אנחנו בקושי מרוויחים ממה להתפרנס, היינו חיים לחם עם מנגרינה, לא חשוב מה, העיקר היינו חיים. בואו אלה, נוריד להם ילד, נוריד להם שתיים, לא ירגישו כלום. תראה איך עובדים על אנשים. היה להם שיטה מתוחכמת. המערך הזה שישרף. ההנהגה הישראלית הצליחה ליצור לאורך השנים מחסומי הפרדה, של הם ואנחנו. באופן כזה שחיבור בין הנכבה הפלסטינית והדיכוי המזרחי, שתי עוולות שגם השמאל הציוני מתעלם מהן, נראה רחוק בינתיים. אבל אני מקווה שמתקרב היום בו נתקן את העוולות השורשיות האלו, עליהן הוקמה המדינה. ואולי נמצא את עצמנו חיים ביחד, בעיר אחת, עם צדק לכולם. לתלעו מן בלדהן, בלה מאיר ג'עלהון, פיש אישי אוסמו, تعايش في كثير خطوات لازم تصير اللي هي بعيده عن الواقع اللي احنا عايشين فيه هسه بس احنا يعني مقتنعين انه الشيء ممكن يصير في تعايش ممكن نعيش مع بعض ببلد وحده ممكن يصير في وعي من الطرفين نعيش بمساواه ومحبه بدون كل الحواجز الموجوده هسه כמו שאודנה היא תחנה משמעותית בעבודה שזוכות סביב החשיבה והדמיון של מימוש זכות השיבה, ככה גם המסמך שאנחנו משיקות אותו היום. המסמך הזה, שעותקים שלו נמצאים כאן בשולחן בכניסה לגדה, אתם מוזמנות לקחת לכם עותקים, הוא בעצם תוצר של תהליך למידה וחשיבה שנערך בזוכות בשנתיים האחרונות, של פורום או מועצה של יהודים ישראלים
שתומכים בזכות השיבה, שמשימתו הייתה קודם כל חיבור נייר העמדה, לגבי מימוש השיבה, אופני יישומה, מחיריה, יתרונותיה והשלכותיה למרחב במישור הפוליטי, חברתי וכלכלי. הנייר הזה ישמש כהזמנה ובסיס לפעילויות פתוחות בפני הציבור הישראלי, להרחבה ולהעמקת הדיון, וזו גם הזדמנות להזמין אתכן לפורום. הפורום פתוח בפני כל יהודי ישראלי התומך בזכות השיבה, ולמי שמעוניינת להצטרף היא מוזמנת לפנות אלינו או לכתוב לנו. לסיכום דבריי, אני רוצה להודות קודם כל לעומר אלרוברי, שמרכז את תחום מרחב לשיבה בזוכרות ואת הקבוצה בשנתיים האחרונות, ולתום פסח, חבר ועד מנהל זוכרות, שזוכרות וחבר בפורום על היוזמה ועל הארגון, ולהודות גם לכל השותפים והשותפות שלנו במועצה, שתרומתם לכתיבתו של נייר העמדה הייתה רבת ערך ומשמעותית, ועל כך אנחנו אסירות תודה. ותודה אחרונה לדוברות ולמגיבות, לדוברים ולמגיבים הערב על השתתפותם. ותודה אחרונה לגדה השמאלית ולאורי נתן על האירוח הנדיב כאן. אנחנו נתחיל את הערב קודם כל בהצגה של המסמך על ידי יוסי מקייטן, ולאחר מכן יגיבו למסמך פרופסור יוסי שוורץ, נורמה מוסי וניבין אבו רחמון, ולאחר מכן נאפשר דיון בין הדוברות ונפתח גם את הדיון לשאלות ותשובות מהקהל. אז אני רוצה להציג את יוסי. יוספה מקייטון מתגורר בבאר שבע, חברה ביהודיות תומכי שיבה, ממארגני הפגנות הסולידריות עם תהלוכת השיבה הגדולה ליד גדר עזה במסגרת הקבוצה ריטרן. תודה יוסי. שלום. המשימה של הצגת המסמך הייתה קצת מאתגרת עבורי, שאני נוטה לא כל כך להתחבר למסמכים בדרך כלל, אבל התהליך של העבודה בקבוצה וגם העבודה על המסמך היה בו איזשהו דבק שהביא אותנו ביחד ולמעשה הוציא אותנו קצת מפעילות יותר בבידוד, ואנחנו מקוות שזה יכול להיות ככה גם עבור אנשים אחרים, גם בשבילכם אם תרצו, ובאופן כללי שזה יהיה התפקיד של המסמך הזה, שהוא תהיה לו איזושהי פעולה שהוא יעשה בשביל, גם נגיד אם תתנגדו לו ותרצו להגיד ביקורת, ובטח תהיה ביקורת, אז גם זה בעצם להתערב ולהיכנס לתוך השיח ולהידבק, אז בכל מקרה זה טוב. אני חושב שקודם כל צריך להבין שהמסמך הזה הוא מאוד, מסמך מאוד פנים יהודי. בתוך הקבוצה לא היו פלסטינים, מלבד עומר שהנחה את הקבוצה, אבל פלסטינים שהשתתפו ביצירת תוכן. ויש כמה דברים שמאוד, שנובעים מזה. דבר אחד למשל זה שהציבור היהודי מוכר במסמך הזה כגורם חשוב, כגורם שצריך להתייחס אליו, צריך לגייס אותו, צריך להיכנס לשיח איתו. ונראה לי שגם למשל בסרט שראינו עכשיו, אנחנו קצת רואות מה קורה כשעושות את זה, נכון? כשהולכו ושמים מיקרופון ואומרים, אז מה דעתך שתהיה שיבה? לפעמים התוצאות מאוד מפתיעות. הסרט נראה לי, לפחות חלק מהאנשים הוא הפתיע, שיש אנשים שאמרו ישר, אין לי בעיה, אני לא גזען, אין לי בעיה עם זה. אז גם למשל בספר של אלונור ואיתן נקבה בעברית, אנחנו יודעים על סקר שהם ערכו, שבו משהו כמו בין 15% ל-20% מהאוכלוסייה היהודית בישראל ענתה שתומכים בשיבה. בתנאים כאלה ואחרים, כל מיני תנאים, אבל לא תנאים שמגבילים את השיבה במספר החוזרים או משהו, מאוד הדגישו, יחזרו מיליוני פליטים, האם אתה בעד, האם את בעד, וקיבלו תוצאות מאוד מפתיעות. אז נראה לי שקודם כל האחריות הזאת של לא להתעלם מהציבור הזה, לארגן אותו, לגייס אותו ולתת לו מקום, זה אחד מהדברים שמקבלים ביטוי במסמך הזה.
קצת מבחינת אקטואליה, אז יש את תהלוכות השיבה כבר מעל חצי שנה כל יום שישי בעזה. אומנם נקשרות אליהם גם מטרות נוספות, אבל השם שלהם והמטרה העיקרית שלהם היא השיבה. מתוך הקבוצה שלנו יצאו כמה פעילות ופעילים לארגון הפגנות סולידריות עם התהלוכות האלה, ואם תרצו להצטרף גם להפגנות האלה נשמח מאוד, אפשר לדבר בסוף האירוע ונרשום. מעבר לזה יש עכשיו קבוצת פייסבוק גדולה שהבנתי שיש בה מעל 300 חברים של יהודיות ויהודים תומכי שיבה, ככה שבאמת הציבור הזה מאוד נוכח גם סביב מועצת השיבה וגם סביב פעילויות שיצאו ממנה. נראה לי שביותה של השיבה מבחינתנו לפחות עניין שאנחנו בסולידריות עם הדרישה לשיבה, כן, הדרישה לשיבה היא לא שלנו, אז כל מה שנציג, כולל מה שנציג במסמך, הוא הצעה, הוא הצעה לדיון, למחשבה, הוא הזמנה, אבל כמובן שאין לנו, אנחנו לא טוענים פה לאיזושהי סמכות לומר ככה תהיה השיבה, זה מה שאנחנו קובעים. זה נראה לנו בסיס טוב לדיון. אז אחרי כל ההקדמה הזאת, המסמך מחולק בעצם לשני חלקים, יש חלק שדן במה קורה היום, איך אנחנו מכינות את הציבור הישראלי, איזה פעולות אנחנו צריכות לעשות כדי להגיע למצב שיש יותר תמיכה בשיבה, והחלק השני של המסמך דן במה בעצם החזון הזה של המדינה, של הארץ, אפילו ברמת החיים היומיומיים של אחרי השיבה. אני יותר מתחבר לחלק הראשון, ורוב ההצגה שלי תהיה ממנו, אם כי יש לי גם כמה ציטוטים מהחלק השני, וזה אולי משום שהוא באמת יותר נוטה להתעסק עם הלכלוך של המציאות היום, ופחות עם הדמיון של ה... לא יודע, עם אוטופיה, כי דמיינו גם בעיות, אבל עם הדמיון של אחר כך. אז אמרנו מסמך יהודי, ואמרנו מחולק לשני חלקים. עוד דבר שהמסמך הזה הוא, זה שהוא מאוד מסמך עבודה. הוא מדבר על בעיות, הוא מאתר אותם ועושה רשימה שלהם, והוא מתמודד עם הבעיות האלה. אז אני אקריא באמת את החסמים שזוהו בציבור היהודי מבחינת החסמים הרגשיים, האידיאולוגיים, לקיומה של שיבה. כתבנו ככה, טראומת השואה, שהיא לגבי חלק מהציבור טראומה אישית ישירה, גזענות שמתגלמת כפחד מערבים, מערבים יהודים, מערביות וממזרחיות, חשש משינוי האופי היהודי של המדינה, חפיפה בין זהות אישית לבין הזדהות עם המדינה, שזאת אמונה חזקה שלפיה קיום זהות קהילתית יהודית מותנה בקיום של מדינה יהודית, חשש של קבוצות יהודיות הגמוניות מכך שיצטרכו לוותר על הפריבילגיות שלהם, פחד בעצם משוויון, חשש שאי השוויון הקיים בין אשכנזים למזרחים יגבה ממזרחים ומקבוצות מוחלשות אחרות את מחיר השיבה, חשש מסנקציות חברתיות כלפי מי שמערערים על מוסכמות בחברה הישראלית, חשש מהגירה החוצה של מרבית האוכלוסייה היהודית, חשש של מבצעי הגירוש ב-48 וצאצאיהם מהחתמת שמם, מאחריות משפטית, מהתמודדות עם העבר ולפעמים גם ההווה של פשעי מלחמה. הרשימה הזאת מאוד ארוכה ואולי יכולה קצת לייאש אפילו, אבל יש בה כמה הברקות שאני רוצה שנתמקד בהן. אחת ההברקות בעיניי היא הניסיון לדמיין קיום קולקטיבי יהודי בלי מדינה יהודית. אחת ההצלחות העצובות של הציונות היא שהיא הכחידה את הדמיון הזה. זאת אומרת, הקיום שאנחנו יכולות לדמיין במסגרת הציונות של קיום קולקטיבי יהודי פורה, מעניין, מגוון, הוא מוגבל למדינה שהיא מתוארת אתנית, למדינה יהודית מתוארת אתנית. כמובן שגם בעבר וגם בהווה מתקיימים והתקיימו קולקטיבים יהודיים מאוד מגוונים, מאוד משגשגים, בלי מדינה יהודית, ונראה לי שההצבעה על זה במסמך הזה היא מאוד מאוד חשובה, וזאת אפשרות שצריך לפתות את אותנו ואנשים אחרים לחשוב עליה ולדמיין אותה. עוד דבר שמקבל ביטוי זה עוד ציטוט מהמשך המסמך,
זה נראה, אז כתבנו, אתגור הזיקה הקיימת בין זהות יהודית והמדינה בפורומים חינוכיים כגון בתי מדרש וחינוך לא פורמלי. והסיבה שבתי מדרש נכנס לפה זה כי יש לנו פה עסק גם עם החילוניות. הציונות כתנועת חילון, גם המהלך הזה של הציונות ניתק אותנו מהאפשרות לדמיין את הקולקטיב היהודי בלי המדינה היהודית. ויכול להיות שהמסורת והדת יש להם פה תפקיד לסייע, להחזיר ולסייע את הדמיון הזה. דבר נוסף שהמסמך הזה עושה לכל אורכו, ובאמת אפשר לצטט המון המון, אני אצטט רק מעט, זה להכיר בדיכוי שמזרחים מדכאים אשכנזים בתוך החברה היהודית. סליחה, כן, אמרתי הפוך. כל מיני משאלות לב, שאשכנזים מדכאים מזרחים בתוך החברה היהודית. אחד הציטוטים אומר את הדבר הבא, ראיית השיבה כהזדמנות לתיקונים נוספים בחברה וכמפתח להעצמת קבוצות מוחלשות בהווה, דרישה להכרה בעוול וכן תיקון ביחס לקהילות מוחלשות בתוך החברה הישראלית ובהן המזרחים כחלק מהשיבה. עידוד קבוצות מוחלשות לקחת חלק מרכזי בהובלת המאבק לשיבה, הכרה בכך שהמרחב לאחר השיבה יאפשר ארגון מחדש של משאבי קרקע ותעסוקה על בסיס צודק יותר מן ההסדרים הנוכחיים. ואז באמת בהמשך המסמך אנחנו גם מתייחסים באופן ספציפי למשל לסוגיית קביעת הגבולות של הרשויות המקומיות באופן שמפלה עיירות פיתוח ויישובים מזרחים לעומת יישובים שגרים בהם יותר אשכנזים, ואף מזכירים את הרעיון שבמסגרת שבה יש שיבה ויש פיצוי לפליטים פלסטינים, זה אולי הזמן לדבר על פיצוי ואו שיבה לפליטים יהודים מארצות האסלאם. לא לפני ולא כעסקה, אבל במסגרת ההקשר הזה. מעבר להיותו של המסמך מאוד מכיר ביחסי כוח פנימיים בתוך החברה היהודית-ישראלית, אז הוא גם סוג של מסמך עבודה, כלומר לכל אורכו יש כל מיני הצעות מעשיות, ואני רוצה לצטט כמה כאלה. למשל, קידום תכנון קונקרטי ככל האפשר של המרחב העתידי שלאחר השיבה, על מנת לפוגג חששות ולסייע לדמיון מוחשי של אותו מרחב עתידי. לשלב את קידום השיבה בתוכניות חינוך אנטי-גזעניות הפועלות כבר היום בקרב הציבור היהודי. ליזום פעולות מקומיות של שיבה כבר בהווה שיהוו מודל ויוכלו לעודד יוזמות נוספות, והמסמך עוד רצוף בעוד כל מיני הצעות מאוד מאוד מעשיות, איתור ארגונים למשל שפועלים כבר בתחום הזה או בתחומים קרובים וגיוסם ועוד ועוד. למשל כינוס פורום ארגונים חברתיים לחשיבה משותפת על חזון לחברה החדשה שאחרי השיבה. כן. כמה דברים שחסרים במסמך הזה, אז קודם כל כמובן שהמסמך הוא מאוד חד צדדי וחסר בו דיאלוג, ואולי היום בעצם מתחיל איזשהו דיאלוג, נשמע תגובות. ונראה לי שחשוב אולי לקחת את העניין הזה של השיבה כהזדמנות בתור מוטיב של המסמך הזה, זה עולה שם כמה פעמים, וההזדמנות היא תמיד הזדמנות שבמסגרת הארגון מחדש של המרחב, אפשר יהיה ליצור עוד יותר צדק. צדק לפלסטינים וצדק גם למזרחים. צדק לפלסטינים וצדק גם לעניים. חלוקה מחדש של הקרקעות, אז חלוקה יותר הוגנת של הקרקעות וכו'. זהו, זה מה שחשוב היה לי להציג במסמך הזה. אני מניח שהרבה אנשים ראו בו כל מיני דברים. תודה. תודה רבה, יוסי. על ההצגה המפורטת והמצוינת של המסמך. אז אני רוצה להזמין את המגיב הראשון למסמך, ואני אציג אותו בקצרה, את פרופסור יוסי שוורץ, שמלמד במסגרת המכון להיסטוריה ופילוסופיה של המדעים ורעיונות באוניברסיטת תל אביב. הוא מכהן כראש בית הספר לפילוסופיה, בלשנות ולימודי מדע. בשנת 1988 הוא הקים את המוקד להגנת זכויות הפרט, ארגון זכויות אדם שיושב במזרח ירושלים, ומזה כ-20 שנה מכהן כיו"ר ההנהלה של הארגון. בבקשה, יוסי. תודה. שמחתי מאוד
שהייתה לי הזדמנות קצת להשתתף בדיונים על גיבוש המסמך, ואני חושב שהדברים שאני אומר עכשיו בתגובה דומים לדברים ש... 10 דקות בו? שכבר אמרתי במהלך הדיון שהשתתפתי בו, והם יהיו קצת, בחלקם אולי גבוהים מדי ובחלקם קונקרטיים מדי, כי שזה נגזרת טבעית של שני הכובעים שלי, מצד אחד קצת אקדמי ומצד שני הסתכלות מתוך הפרספקטיבה של 30 שנות מאבק בנושאי זכויות אדם, עם כל הקונקרטיזציה של המאבקים האלה, בעיקר כמו שהם נעשים במוקד להגנת הפרט, שהוא ארגון שעסק עד היום ביותר מ-100,000 מקרים, כשהאסטרטגיה שלו מתבססת על אקומולציה, הצטברות של מקרים פרטניים, כלומר הגישה היא תמיד דרך הזכויות האישיות ודרך זה ניסיון להגיע לנושאים הקולקטיביים. ואני חושב שזאת יוזמה מאוד מאוד חשובה, אני אגיד תכף גם למה אני חושב שהיא יוזמה כל כך חשובה בהקשר של השיבה, ושזה מסמך חשוב ושהוא מסמך שאני מקבל את ההצגה שלכם, שהוא ההתחלה של שיחה ולא הסוף שלה, והאמת היא שגם הדברים שאני אומר שהם קצת יותר עם נימה, אולי לא ביקורתית, אבל שמאתגרת חלק מהניסוחים של המסמך, הם מבחינתי דברים שנאמרים כסימן שאלה גמור, זאת אומרת לא באיזה קביעה נחרצת של משהו שיש לי איזשהו ניסוח מוכן וברור שברור מה צריך לעשות. אני חושב שהדיון המעניין ביותר שלי יצא להשתתף בו, שנגע לנושא השיבה, התקיים לפני, זה כבר כמעט 15 שנה, בשנת 2004, והוא התקיים בפורומים שונים של הפרלמנט השוויצרי וכל מיני ארגונים בשוויץ, שהצליחו לזמן אנשים ממסגרות שונות. יצא לי לשבת שם בעיקר עם שני אנשים מאוד מרשימים, עם לילה אלעלי מביירות, ראש ארגון נג'דה בשתילה, ועם אדם בשם לקס טקנברג, שהוא אז היה סגן ראש אונרה סוריה, מאז עשה הרבה מאוד תפקידים אחרים במסגרת המסגרות של האום ומסגרות של פליטים ברחבי המזרח התיכון, סובב ישראל, אף פעם לא ממש כאן. נראה לי שהוא בטח גם יהיה היום מנועי הכניסה, אבל אחרי כל השנים האלה, אבל לא שמתי לב שהיה לו איזה צורך אמיתי להגיע לכאן פיזית, אבל היו לו תובנות מאוד מעניינות סביב העבודה עם פליטים וארגוני פליטים במקומות שונים במזרח התיכון. ואני חושב שב-2004 זו הייתה במידה מסוימת מהזווית של המארגנים השוויצריים, של הפרלמנט, של איזושהי התחלה של חשבון נפש של האירופאים, קשה יחסית לעשות אותו, של פרידה מרעיון אוסלו והבנה שאנחנו לא נמצאנו את אחרי הכיבוש מחדש של הגדה ב-2002, שאנחנו רחוקים מאוד מאיזשהו חזון, מאיזושהי אוטופיה שנעה בכיוון של שתי מדינות, וצריכים לחשוב אחרת את האתגרים של האזורים כאן לאור המצב. עכשיו, אמרתי שהסיפור של השיבה הוא סיפור מאוד חשוב בעיניי, והוא חשוב בעיניי, שוב, וכאן אני מתחיל באמת מהרמה היותר כללית ומופשטת, הוא חשוב מכיוון שאפילו בדברים של דבי, אני שמעתי איזה משהו שאולי אפילו לא התכוונת אליו, אבל אני חושב שהוא נמצא נורא חזק בתוך השיח שלנו, כי הוא מנוגד במידה מסוימת ל... תפיסה הרווחת של הסיפור של הנכבה. כלומר,
למה שאני מתכוון בדברים שלך, היה הרגע שבו את התייחסת לאיזושהי טראומה מאוד בסיסית שנמצאת בעבר ושצריך להנחיח אותה ולדון בזיכרון שלה, לעומת איזשהו ממד עתידני, עתידי, אוטופי, שמתעקש לחשוב אל מול המציאות כמו שאנחנו מכירים אותה. העניין הוא ש... ושוב, אני חושב שזאת תפיסה מאוד בסיסית ומאוד חשובה, הנכבה היא לא אירוע, היא לא משהו שהתרחש בשנת 1948. הנטישה של אוכלוסייה תחת אש, גירושים יזומים, מעשי טבח, טרנספר יזום, אוטובוסים וכל השאר, אבל גם הרבה פעמים ההחלטה המושכלת שאנחנו מכירים אותה עד היום במקומותינו של משפחות תחת אש לקום ולעזוב למקום יותר שקט הייתה משהו שאפשר לראות אותו כחלק מהכאוס הכמעט טבעי של אזור לחימה ושל מה שהתרחש באותם חודשים. הסיפור האמיתי שכולנו אני חושב מכירים, היה סיפור מניעת השיבה. מה שקוראים לפעמים מלחמות הגבול של ישראל, כן, בשנים שאחרי 1948-1949, זאת למעשה הייתה החזית האמיתית שבה ישראל עיצבה ויצרה את הנכבה בפועל. אותם אנשים שמצאו את עצמם מחוץ לכפר, כמו ששמענו בסרט, לתקופה של ימים שלפעמים היו, כן, כמו בעין חוד, ממש בקרבת מקום, זה ממש לא משנה, שבזמן המפקד הכללי לא נכחו בבתיהם, כי לא ניתן להם לשוב עליהם, ומאז נעשה הכל כדי למנוע מהם את השיבה, גם של העקורים הפנימיים, וכמובן של אלה שניסו להיכנס מעבר לגבול. לא מזמן התפרסם הספר של עדל מנה עם הסיפור של המשפחה שחוזרת מלבנון. היו משפחות כאלה, היו כאלה שהצליחו, היו כאלה שנהרגו על הגבול, היו הרבה שלא הצליחו, אבל זה היה הסיפור האמיתי. הסיפור הזה, אפשר היה לדמיין אותו בשנים המעטות של ישראל הקטנה, מ-1948 עד 1967, כסיפור של מלחמות גבול. ואת כל אלה שמנסים לחזור אל השדות ואל הבתים כפידיון וכמסתננים וכאנשים בעלי מטרה, כטרוריסטים בעלי מטרה רצחנית. הדבר הזה הסתיים למעשה ב-1967, גדי אלגזי כתב לא מזמן מאמר יפה שבו הוא חיבר בין הדינמיקה של 1948 לבין הגירושים ומניעת השיבה ב-1967, אותן שיטות, הרבה פעמים אותן נפשות פועלות, אותם מפקדים של 48 ששמחים לחזור ולהשלים את המלאכה במקומות שבהם הם לא הצליחו לבצע את הדברים ב-48, אותן שיטות שבחלקן הקטן גלויות ובחלקן הגדול סמויות של מניעה בכל מחיר של השיבה אל הבתים. ברמת הגולן זה הצליח באופן כמעט מוחלט, במקומות אחרים הרבה פחות, בין היתר מכיוון שבניגוד ל-48 המלחמה הייתה כל כך קצרה. אבל כאן התרחש דבר נוסף, ואני חושב שאת הדבר הזה גדי באותו מאמר לפחות לא הדגיש מספיק, זאת אומרת לצד ה... רצף בין הסיפור של 48 לבין הסיפור של 67 קרה משהו אחר מאז 67, מכיוון שישראל השתלטה והמשיכה לשלוט וממשיכה לשלוט על כל אותם שטחים כבושים, כמובן גם בעזה וגם בגדה, שבתוכם חיה כ-40% מאוכלוסיית הפליטים, ובמסגרת השליטה הזאת ישראל עשתה למעשה שני דברים. מצד אחד היא קיבעה בכל דרך משפטית נורמטיבית ובשיח הציבורי את חוסר האפשרות המוחלטת של הפליטים האלה לחזור אל הבתים שלהם, לחזור אל מעבר לגבול. זאת אומרת הגבול נשאר אותו גבול של מלחמות הגבול של ישראל בדיוק כמו לפני 67. ומצד שני היא הראתה לכולנו, לימדה את כולנו שיעור מדהים, דוגמה ומופת במימוש אפשרי של זכות השיבה.
השיבה לגוש עציון, השיבה לרובע היהודי בעיר העתיקה, השיבה לשייח ג'ראח, השיבה לחברון, השיבה לכל מקום שאי פעם כף רגל יהודיה הותירה בו תביעה, נעשית כל הזמן ונעשית עד לשבוע שעבר, שבו עמיתתי דפנה ברק ארז בשבטה בבית המשפט העליון לא יכלה למנוע את גירושם של 700 איש, אישה וילד מסילואן, מכיוון שמה לעשות אי שם במרחב העותמני, אולי, כן, עם הרבה סימני שאלה, נכתב קושן לאותה קהילה יהודית תימנית אומללה בסילואן, ושכמובן לא קשור בשום צורה לאותם אנשים שהיום תובעים את הבעלות על השטח, את ההקדש, אבל בית המשפט העליון הישראלי מנוע מלאפשר להם לממש את הזכות הזאת שלהם, את הזכות הקדושה, ובשמה אפשר לסלק אנשים מבתיהם, ואפשר בהחלט, ואותו גבול בלתי עביר של 67 הופך להיות פרוץ לחלוטין כשמדובר על מימוש זכות השיבה בצד השני. הסיבה שאני מדגיש את הדברים האלה, ובזה אני כבר כמעט אסיים, אבל אני אעבור אל הצד המאוד קונקרטי, וזה הצד שבו אני באמת מעלה סימני שאלה. לתחושתי, לכל אורך הדרך, המסמך אולי מדגיש יותר מדי את הצדדים האוטופיים, קצת את הצדדים שאתה פחות רצית להתייחס אליהם בחצי השני, כלומר, את לכרוך יחד את הרעיון הזה של השיבה עם הבנייה המחודשת של כל מוסדות החיים במדינת ישראל, עם איזושהי מסגרת שבטח אל מול המציאות שאותה אנחנו חווים יום יום נראית אוטופית יותר מאשר אי פעם. הזכרתי את פסיקת בגץ מלפני שבועיים, אפשר להזכיר גם את שבועת הנאמנות של חברי מועצת העיר באפולה לפני כמה ימים. כלומר, אנחנו, יש כאן פער עצום בין מה שהמסמך היה רוצה לראות, החזון שהמסמך מציג, לבין כל מה שאנחנו מכירים באשר למימוש, כולל העובדה שהמסמך בצדק גמור עומד על זכותם של הפליטים מהארצות הסובבות. המצוקה הגדולה ביותר הייתה תמיד בלבנון, היום היא בוודאי גם בסוריה, לחזור ולהתיישב. ולגבי הזכות הזאת, אני חושב צריך לומר שני דברים, זה גם מחזיר אותי לדברים של לקס טקנברג דיבר עליהם, גם בדק אותם, עשה סקרים ושאלונים, וניסה לבדוק אותם בשטח כבר אז, לפני שנים. הזכות היא קולקטיבית, המימוש הוא אישי, כן? לא מעלים אנשים על אוטובוסים, לא בדרך הלוך ולא בדרך חזור, והדבר המעניין בבדיקות שהוא עשה, כאשר הפיצו שאלונים וריינו ופנו למשפחות ולאנשים כדי לומר מה התוכניות שלהם אם מחר השיבה מתאפשרת, היא שהתשובות היו קצת בדומה לילדה מנצרת שדיברה על ביסן, התשובות היו מאוד קונקרטיות ומאוד מזכירות את השיקולים של מעבר דירה. כלומר, האם אנחנו רוצים לעזוב מחר ולהשתקע בפלסטין, תלוי איפה, תלוי באיזה תנאים, תלוי איזה מוסדות חינוך יהיו זמינים, מה יהיו אפשרויות התעסוקה. כל מה שבן אדם שואל את עצמו כשהוא צריך לעבור ממדינה אחת למדינה אחרת. ואני חושב שהדבר הזה, שהעיקרון הזה צריך להיות מובן מאליו. אבל מעבר לזה, אני חושב שמה שראינו בסרט מחדד עד כמה הפער עצום וכמה עבודה חינוכית צריך ואפשר לעשות, וזה המקום האחרון שאני צריך לומר את זה, כי זו באמת התפרצות לדלת פתוחה. דבי גם דיברה על חלק מהפרויקטים שנעשים, ואני חושב שאלה פרויקטים בעלי חשיבות עצומה, מכיוון שהרי במציאות פחות גזענית ופחות מציאות של אפרטהייד, הדילמות וההתלבטויות של תושב ביסן בנצרת נשמעים כמו מדע בדיוני. כל מה שצריך לעשות כדי לעבור כאזרח ישראלי מנצרת לבית שאן זה לשכור חברת הובלה, לקנות בית או לשכור בית או לעשות כל מה שנעשה ולבצע את המעבר.
למעשה, כשאנחנו מרחיבים טיפ-טיפה את נקודת המבט, אם מישהו מהיושבים כאן בחדר היה מחליט אפילו סתם בתור ניסוי חברתי, לעבור לגור בסחירות נניח בחודש הבא, בקריית ארבע, זה מה שהוא היה צריך לעשות. כן? להתקשר לסוכן נדלן, לסוכן דירות, תיווך, למצוא דירה סבירה, לתאם הובלה ולעבור. העובדה שבן דהיישה או בת דהיישה לא יכולים לעשות אותו דבר לכיוון כל הכפרים שבאזור בית שמש, שכחתי בית שמש, היא שוב פועל יוצא של קונבנציות מאוד מאוד בסיסיות שהוטמעו, זאת אומרת יש כאן שטיפת מוח שנעשתה במשך עשרות רבות של שנים ושמונעת מימוש זכויות אזרחיות מהסוג הבסיסי ביותר שכמעט ואי אפשר לעלות על הדעת, בטח במסגרת השותפות האזרחית, בשום מדינה אחרת שאנחנו מכירים. אז מהבחינה הזאת, נדמה לי שהייתי מאוד שמח לנסות לייצר קצת יותר הלימה בין נניח המסמך לבין הפרויקטים שנעשים בפועל. כלומר, לקרב אותו קצת למציאות חיינו, למציאות היומיום, ולראות כמה הרבה עבודה צריך לעשות כדי שאפשר יהיה למעשה להפוך את ה... מרחב הזה שבתוכו אנחנו חיים למשהו אמור להיות, כלומר מדינה מעורבת. מדינה לא גזענית, חברה לא גזענית, חברה שלא מתבססת על אפרטהייד, חברה שבה כולם יכולים לבחור ולהיבחר למשל לפרלמנטים מתוך ידיעה שהזכות הזאת היא מעבר לאיזושהי פורמליזציה של מראית עין של דמוקרטיה, אלא זכות אמיתית להשתתפות. אני חושב שאלה הדברים שצריכים לעמוד על הפרק וצריכים לבוא לידי ביטוי קצת יותר גם, גם במסמך הזה. אבל... תודה רבה יוסי על הדברים האלה. רוצה להזמין את נורמה מוסי להגיב, אני אציג אותך בקצרה. נורמה מוסי ממקימות זוכות, היא פעלה בם במהלך 10 השנים הראשונות של העמותה. נורמה כתבה את עבודת הדוקטורט שלה באוניברסיטת אינדיאנה, בה למדה רטוריקה, צילום ותרבות חזותית. כותרת הדוקטורט שלה היא Deliberative Imagination, Visualizing a Common Citizenship in Israel for Israelis and Palestinians. והדוקטורט נכתב בהמשך ובהשראת העבודה שלה בזוכות בכלל והמחשבות המעשיות על שיבה בפרט. בבקשה נורמה. אוקיי, אז שוב תודה. ואני שמחה ומתרגשת להיות כאן היום. בעיניי המסמך הוא חשוב, זאת הזדמנות מצוינת לחשוב ולדבר בקול רם על שיבה. אז שוב תודה על הזמן. אבל מה שאני רוצה להתחיל עם כמה הערות על נושא של הדמיון, שזה משהו שחוזר על עצמו גם במסמך וגם בדברים שלנו כאן, כי אני חושבת שהוא נושא מרכזי ויש לו כוח עצום להניע תהליכים היסטוריים ופוליטיים. אבל אני רוצה להגיד איזה מילה אחת או שתיים על מה זה דמיון, כי בעצם כאילו כשאנחנו מדברים על דמיון כביכול כולנו יודעים על מה מדובר, ואני רוצה קצת להתעכב על המושג הזה. עכשיו בניגוד לתפיסה כי דמיון זה משהו שמתרחש בעיני רוחנו שקשור ברגע של יצירה אולי או שדורש מין מוזה שמתרחש למשל בסטודיו חשוך של אומנית על גג, על יד גג איפשהו בפריז, אני מבינה דמיון כפעולה פוליטית, כלומר כפרקטיקה, כפעולה שיש לה הרבה שותפים, שמתרחשת בציבור וכחלק ממנו. בין דמיון זו פרקטיקה, היא דורשת אימון. ואני ממשיכה כאן את הקו, את המחשבה של ארנט, של חנה ארנט, שדיברה על דמיון, היא דיברה קצת על דמיון בהרצאות שלה על קאנט, והיא במשפט אחד הגדירה דמיון כחלק מאיזשהו enlarged mentality, איזשהו אופן של לחשוב רחב, של איזושהי מחשבה רחבה וגדולה. והיא אמרה, to think with an enlarged mentality means that one trains one's imagination to go visiting. כלומר, אנחנו צריכים לאמן את הדמיון שלנו ללכת לבקר.
עכשיו, איך לאמן את הדמיון? היא לא אמרה לנו. את זה היא לא הספיקה לכתוב. אבל אם לשפוט לפי הכמות הטקסטים הספרותיים שהיא הכניסה לסילבוסים שלה, הניחוש שלי זה שבשביל ארנט לאמן את הדמיון קשור בלקרוא סיפורים, בסטורי טלינג וספרות. עכשיו, אנחנו היום חיים בעולם לדעתי שהוא הרבה יותר ויזואלי, כלומר אנחנו מהעולם שבו ארנט חיה, ואנחנו הרבה פעמים מספרים סיפורים דרך דימויים. אז ההצעה שלי היא בעצם להחזיר את הדימוי לדמיון, להתחיל לחשוב באופן פרקטי על דימויים ספציפיים, קצת כמו מה שקורה בתוך המסמך. אבל על מנת שהדמיון יהיה כוח פוליטי אמיתי, הוא חייב להיות מחובר לכאן ולעכשיו, של החושים ושל החוויות היומיומיות, קצת כמו מה שיוסי אמר עכשיו. הוא רוב הזמן להישען על סיכרונות ספציפיים של המקום, כי סיכרון הוא גם מרכיב מאוד חשוב בדמיון, ואת זה אני לוקחת מאריסטו, אמת לא מארנט. תחשבו למשל שגם סיכרונות מופיעים כדימויים הרבה פעמים, נכון? ואנחנו משתמשות במילה דימוי על מנת לדבר על סיכרון ועל דימוי שנוצר בעיני רוחנו, על איזושהי פנטזיה עתידית, אנחנו משתמשים באותה מילה. אז יש פה איזשהו קשר חשוב אני חושבת. לכן אחת מההצעות שלי, כלומר של אולי באמת החיבור בין המחשבות על שיבה לפרויקטים שכבר נעשים, זה להתחיל למעשה מהסיורים של סוחרות, שבתוך הסיורים, ובאמת זה מה שאולי היה חסר לי בתוך המסמך, איזשהו דיבור על סיכרון כחלק מהדמיון של שיבה או המחשבה על שיבה. אני חושבת שזה גם לא במקרה שסוחרות התחילה מתוך הסיורים, ומתוך הסיורים התפתחה המחשבה על שיבה, ואני חושבת שאפשר לראות בסיור כמין תרגיל בשיבה או דרך לאמן את עצמנו לחשוב על שיבה. כי בעצם מה קורה בסיור? בסיור יש גם את הסטורי טלינג, יש לנו את הסיפור, יש לנו את החיבור למקום הספציפי של הכאן ועכשיו, ויש גם איזושהי חוויה גופנית שקורית למשתתפות ולמשתתפים בסיור, כשהם באים במפגש גם עם הפליטים, כלומר הדמיון לא מתרחש רק אצל היהודים, אלא איזשהו דמיון דליברטיבי, כלומר שדורש איזשהו שיח. ויש גם חוויה של להיות ביחד במקום. כן, שזה בעצם איך שאנחנו מתחילים לדמיין את השיבה, שאנחנו נמצאים ביחד במקום, ואז מנהלים איזשהו מסע ומתן על מה סוחרים, איך סוחרים, מי מדבר, איך מדברים, ערבית, עברית. כלומר, אני חושבת שבתוך הסיורים חלק גדול מאוד מהמרכיבים שעליהם המסמך דן כבר נמצאים. ומה שחסר במסמך זה ההתייחסות לסיכרון, להיסטוריה של המקום, שהוא חייב להיות חלק מאוד חשוב מאיך שמדמיינים את העתיד. אז זאת ההצעה שלי בעצם, לחבר כבר את המסמך למשהו שכבר קורה בסוחרות, ולראות בסיורים איזשהו דרך לאמן את הדמיון. אוקיי, עכשיו כמה הערות יותר ספציפיות לתוך המסמך. אני, אחת מהדברים שאתם מציעים ושאני מאוד מסכימה איתו זה באמת לפרק קצת מה שאני קוראת לו את המדומיין הלאומי. כלומר אתם מדברים על השתמשתם בכל מיני מילים, גם יוסי עכשיו, מה אמרת? קראת לזה התסבוכת הישראלית או משהו כזה, אבל אני חושבת שזה המדומיין הלאומי שבתוכו אנחנו נמצאים. כלומר אנחנו רגילים שזה הדרך שבה אנחנו מספרים איזשהו סיפור ואנחנו כבר מאמינים לו וגם מוצאים שאנחנו צריכים להגיב לו. כלומר טראומת השואה היא אכן טראומה אישית של חלק גדול מהציבור וגם טראומה קולקטיבית שנמצאת ב-DNA של משפחות שלמות, לא רק בישראל, גם במקומות אחרים בעולם. אני לא רוצה להקטין נגיד את הטראומה הזאת, אבל כן כדאי לנסות להתעכב ולפרק את מה שאני מבינה בתור הדמיון, המדומיין הלאומי שבא לידי ביטוי דרך השואה או הטראומה של השואה או השימוש של השואה בתור משהו שצריך להגיב לו. כלומר אני מבדילה המדומיין הציוני
שקושר בין טראומת השואה לאפשרות לחיות במדינה דמוקרטית שבה יהודים הם לא הרוב, זה חלק ממה שאנחנו כבר יודעים לדקלם, כן? דבר שנקשר שוב באופן כמעט אוטומטי לפחד מערבים, לפחד מערביות, ואני אוסיף גם לפחד ממוסלמים, ממוסלמים או מבינה מוסלמית, כן? איראן זה כאן וכו' וכו'. ואת זה חשוב לפרק, כן? ואתם גם עושים את הקשר הזה בתוך המסמך, כאילו אחד, הדברים מופיעים אחד מתחת לשני. אז שתי הערות בהקשר הזה. הזוועות הגדולות של המאה ה-20 היו פרי משטרים אירופאים, כן? לא אירופאים וחילוניים, כן? וזה גם חשוב לזכור. חלקם אף נבחרו באופן דמוקרטי. כך שהפחד הזה שאנחנו כאילו תמיד מקשרים את השואה לפחד מערבים, צריך להגיד סליחה, לא ערבים ביצעו את השואה, זה משהו אירופאי, חילוני, סטלין היה חילוני, היטלר לא היה מאוד דתי. מה? בסדר, אבל זה, אני חושבת, אני יודעת, זה בדיוק הכוח החזק של המדומיין, שהוא כאילו כל כך, ואנחנו גם, הנה, אפילו פה אנחנו מוצאים את עצמנו דנים בזה ומנסים לפרק את זה. אבל כן, צריך להזכיר את זה וצריך לפרק את זה, זה חלק מהעבודה שלנו. לישראל יש יחסים מצוינים עם גרמניה, נכון? ברלין הפכה להיות היום תל אביב שנייה כמעט, נכון? אז אם הפחד מהשואה הוא היה כל כך מניע אותנו, כלומר הייתי שואלת את עצמי, כלומר מה קורה שם. עכשיו, את זה צריך כאילו לפרק. עוד הערה בנוגע לחשש של היהודים מסנקציות חברתיות בהקשר של השיבה, אני חושבת שהחשש הוא במקומו, וזה לא רק סנקציות חברתיות, זה גם סנקציות אמיתיות, כאילו אנשים שידברו יותר מאה בכל רם על השיבה לא ימצאו עבודה, או לא ימצאו את עצמם מתקדמים בעבודה, או כלומר החשש שיש סביב השיבה הוא לא בכדי של יהודים להתעסק בזה. עכשיו, זה לא שיש חוק היום ממש, כאילו לא ישימו יהודי בכלא, אבל האווירה הציבורית היא כזאת שכאילו באמת אנשים חוששים. ואני חושבת שדרך אגב זה בדיוק ככה טרור עובד, לא צריך לעשות שום דבר, אתה כבר מפחד לפתוח את הפה עוד לפני שאמרת שום דבר, רק ממה יקרה. עכשיו, עוד נקודה שכתובה במסמך, יש הצעה לחלוקה מחדש של הקרקעות, שזה טוב ומצוין, אבל זה לא מספיק. צריך לחשוב גם על עבודות, על הכשרה, על לימודים, על איך ייראה, כי אני, למשל, כלומר, אפשר לחשוב על שיבה של אזרחים פלסטינים, שיהיו אזרחים סוג ב' או סוג ג' שיבצעו את כל העבודות, לא יודעת, יחליפו את העובדים הזרים, ואנחנו לא רוצים דבר כזה, צריך כאילו להתכונן, לחשוב על זה מראש. עכשיו, חינוך, וזו ההערה האחרונה שלי, בתור מי שבאמת הייתה מאוד קשורה למחלקת החינוך וסוחרות, עם השנים אני יותר ויותר מבינה שחינוך זה חשוב, אבל צריך קצת, לא הכל קשור בחינוך, כאילו, לשים את יהבנו בדור הבא, בחינוך, זה קצת להוריד אחריות מאיתנו. כן, הילדים שלנו, הם לא צריכים לשאת באחריות למה שאנחנו לא עושים. דעת קהל משתנה ויכולה להשתנות מהר. אוסלו כדוגמה, נכון, לא דוגמה טובה, לא דוגמה שאנחנו אוהבים, אבל היה איזשהו שינוי באווירה וצריך ללמוד מהאפשרות של דעת קהל להשתנות מהר. ודעת קהל יכולה להשתנות מהר. כך שהחינוך זה ברור שזה חשוב וזה משהו שצריך כל הזמן לעשות ולהמשיך לעשות, אבל זה לא מה שיוביל את השינוי הפוליטי. שינוי פוליטי צריך לעשות היום, דרך פרקטיקות, דרך עבודה, אבל והדעת קהל תשתנה. תודה רבה, נורמה. ואחרונה אני רוצה להזמין את ניבין אבו רחמון. ניבין היא חברת כנסת מטעם מפלגת בל"ד בסיעת הרשימה המשותפת. היא מתמקדת בפמיניזם וכן בנושאים הקשורים לזכויות ילדים ולמאבק הלאומי פלסטיני. תודה, ניבין. טוב, ערב טוב לכולם.
אני חייבת להגיד לכם שאני מאוד מתרגשת. זה פעם ראשונה שאני כאן וצופה בסרט שמדבר על ביסן. ביסן זה, אני בת למשפחת הקוראים מביסן. לא יודעת אם זוכרות יודעת את זה, או במקרה הזמנתם אותי. אז זה מאוד מרגש, לא קל לצפות בסרט כזה. זה היה ממש קשה, ואני חייבת להגיד כמה מילים ככה לפני שאני אדבר על המסמך. קודם כל אני מברכת את היוזמה המעניינת והחשובה מאוד, ואני כבת למשפחה מביסן, אני את האמת התחלתי כן לדמיין אוטובוסים, יוסי, התחלתי לדמיין אוטובוסים ואיך אנשים מתחילים ככה לחשוב ליישם את זה. והמשפחה שלי היא התפזרה, יש אלה מכפר רני, שאני ממקור מכפר רני, ויש כאלה שבנצרת, בחיפה, בעכו, אבל יש כאלה גם שנמצאים בירדן ובארצות הברית. אז כל פעם שאנחנו מדברים ביחד כמשפחה אנחנו מדברים על השיבה, ואתה תתבלה גם שאנשים שומרים את המפתחות של הבתים עד היום הזה. אתם בטח רואים את זה בטלוויזיה, אבל זה לא סתם, זה לא רק תמונה, כאילו, זה אמיתי. אנשים שומרים את זה כי הם מאמינים בזה, ואמונה זה מה שחשוב, אחרת אתה לא יכול לדמיין את זה. ואנחנו כאילו גדלנו על זה. אני, למה זה היה לי קשה? כי זה קשור גם לזיכרון הקולקטיבי שלנו כפלסטינים, כחלק מנרטיב שגדלנו עליו גם, שמאוד קשה להתעלם ממנו, למרות שאנחנו לומדים בבית ספר שמתעלם מהנרטיב שלנו ומלמד אותנו ממש נרטיב לא ישראלי אפילו, ציוני, במיוחד באזרחות, בגיאוגרפיה ובהיסטוריה. אבל למרות זאת, יש משפחות שמחנכים את הילדים שלהם על הנרטיב הזה ועל ההיסטוריה שלהם ועל השמות של הכפרים שגם נעלמו. עכשיו אני רציתי גם לחדד שהדור שלנו, במיוחד אחרי האנטיפאדה השנייה, אחרי 2000, התחלנו ככה לחשוב או ליישם, כאילו להיות חלק מהסיורים על הכפרים האלה, כמו ביסן, כמו ספוריה למשל, כמו לוביה. אלה כפרים שהיינו לפני זה חושבים שזה היסטוריה, זה עבר, זהו. אבל ארגונים חברתיים ומפלגות כמו בלד למשל, ואני יודעת גם זוכרות ובלדנה, שעשו את הסיורים הזה מנקודת אמונה שבסופו של דבר זה יגיע ליישום. ואני את האמת מרגישה היום שמתחיל את היישום במסמך הזה. אני כאילו, אני עכשיו מדברת באופן אישי ולא לא בתפקיד, לא בכובע חברת כנסת, בתפקיד הילדה שגדלה על השם של ביסן, וכל פעם אנחנו עוברים משם מצלמים ויש לנו אלפי תמונות, וכואב לי לראות את הכנסייה הזאת שסבא שלי היה שם מתפלל במקרה כזה עם הבתים, במיוחד האיש הזה שהיה מדבר על ביסן, גם הוא חבר משפחה ואני מכירה אותו אישית. בקיצור, זה לא קל, זה מאוד קשה, לא ציפיתי לזה את האמת. כאילו, אני באתי לדבר על המסמך באופן רשמי כזה ולתת תקווה לזה שאנחנו, בתור שותפה, ואת ההערות שלי אני לא אתן כאילו באופן ביקורתי, אני רוצה לדבר על זה באופן שותפה, אבל כאן כאילו אתם שמתם אותי במקום אחר עכשיו, אני לא יכולתי להתעלם מזה באופן גם אנושי, גם כנבין וגם כבת למשפחת עקורים, ואני בטח, זה אחד המפגשים הכי חשובים לי שקרו לי בחיים. אני חייבת להגיד את זה. בסילן, תרשמי את זה. כן. אוי, אוקיי, אז מתחילים. אחרי שאמרנו תודה לכם, זוכרות, נכון? אוקיי, עכשיו, ברור לי שאי אפשר להתעלם, כאילו,
בהתחלה, אם אנחנו מתחילים לדבר על השיבה, מבלי, כאילו, הקול של הציבור היהודי, הלא ציוני, ומבחינתי זה מתחיל ככה. אני רואה שהציבור הזה צריך להתארגן ולהיות בתפקיד של ארגון שמאלני כזה שיש לו כאילו חשיבות מסוימת גם במערכת הפוליטית הישראלית וגם החברתית. אחרי מסמך כזה יש אחריות גם לקבוצה הזו. אתם דיברתי עם עומר על זה לפני זה, ויצא ממנו משפט ממש חשוב. הוא אומר לי שאנחנו, המסמך הזה, אני אומרת לו שאתם, זהו, אתם התחלתם ליישם את השיבה. הוא אומר לי, לא, אנחנו, זה לא נקודת התחלה, זה השיא שלנו. כאילו, השיא של האמונה ושל היישום וכל מיני, כאילו, כארגון. ואני מסכימה, כאילו, אתם נותנים לאנשים גם את המודעות לציבור היהודי. מבחינתי זה הקבוצה, כאילו, הכי חשובה עכשיו שתיקח את את השותפות, כאילו, את התפקיד שלה, איך להעלות מודעות גם לכל הציבור היהודי הלא ציוני ולהתארגן אחרי המסמך הזה. זה מצד, אבל מצד שני, אני רוצה שתדעו שזה גם נותן מין הרגשה טובה וחשובה ומשמחת לפלסטיני. שכל הזמן הוא דיבר על זה באופן כאילו לא אמיתי, ככה, מדברים על זה ביחד, אני ועוד פלסטינים שנמצאים כאן, אזרחים פלסטינים בתוך ישראל, או שאלה שנמצאים במדינות ערב. אבל אחרי מסמך כזה, מתחילים גם כאילו שלב חדש לדבר על כל עניין השיבה, לדבר אפילו את הסיור עכשיו יש לו משמעות אחרת, אם זוכרות, כאילו, גם מארגנת סיורים, יש לו משמעות אחרת, כי יש לו, כאילו, רקע תיאורטי, ויש לו צעדים איך ליישם את זה, וזה נותן הרגשה של אמת, כאילו, נותן הרגשה שאני רוצה שהציבור היהודי חייב ליצור את השותפות שלו, ואיך לקדם ביחד פתרון אמיתי וצודק לבעיית הפליטים ולסוגיה הפוליטית של העם הפלסטיני כולו בעצם. המסמך, נקודה אחרת, המסמך מתאר מצב כמעט אוטופי וחסר בו דיון לדעתי משמעותי על ההקשר הפוליטי שבו אנחנו חיים, כאילו נמצאים עכשיו. מצב שיש בו כמה שיותר צמצום של זכויות אזרחים פלסטינים בתוך ישראל. אנחנו בשלב של מירי רגב וחוק הנאמנות וחוק הלאום וחוק הנכבה, שזה נותן אחריות כפולה. איך? גם נכון, זה קטסטרופלי, זה היה גם. וזה נותן אחריות גם לתת חשיבות רבה לנקודה הזו ולהוסיף את הצד הזה למסמך, כאילו, איך אפשר לקחת את, כאילו, את כל המצב הפוליטי, המדיני, האזרחי של הפלסטינים כאן, ואת כל ההתחזקות, ואיך לחדד, ואיך, את כל החקיקה, לחזק את היהודות של מדינת ישראל על חשבון הדמוקרטיות, שבעצם אנחנו גם יש לנו ויכוח על זה. ואיך מקדמים רעיון של זכות שיבה בעוד אפילו אזרחים נאבקים על זכויותיהם הבסיסיות, כאילו אלה שגם ישראל חתמה עליהם, כאילו כבינלאומי, אמנים על בינלאומיים, ואנחנו לא יכולים להתעלם מהאקלים הפוליטי גם והכל כך בעייתי. והאם הגוף הזה יתנגד גם לחקיקה מפלה אזרחים ערבים? האם החברים כאילו שהם חלק מהקבוצה הזו יקראו למפלגות בהן הם תומכים? הם תומכים בכלל, כי זה אחריות של כל אחד איך לקדם את הרעיון הזה ויהפוך אותו לאמונה קבוצתית של חברה שלמה, לפחות בין הפעילים והפעילות הלא ציונים, ובטח שיש לנו הרבה שהם חלק ממפלגות. עוד נקודה גם, לא היה ברור לי באיזו פרוגרמה פוליטית מעוניינים לקדם את השיבה.
האם זה מדינה אחת, שתי מדינות, האם זה בכלל מדינה, מדינת כל אזרחיה, כי תכלס אנחנו חושבים על פתרון פוליטי משותף ואיך זה, איך זה ילך בסופו של דבר. מה עדיף מבחינת מציעי ההצעה ומה תהיה ההשלכה של כל אחת מהבחירות האלה על ההצעה כפי שהיא קיימת היום. כמו כן גם העמדה לגבי ההתנחלויות, נראה לי זה, זו נקודה מאוד חשובה ולא מצאתי את זה במסמך, כאילו לא היה ברור לי לגמרי האם יהיה או לא יהיה פינוי של התנחלויות, באילו מצבים כן או באילו לא. לתחושתי צריכה להיות גם התייחסות לפרטי פרטים של העמדה, ההצעה הזו, כדי שאפשר יהיה לקדם אותה ולעשות לה לובינג בצורה רצינית. זה צריך לכלול סעיפים מסודרים ומפורטים. במיוחד לגבי כל מה שקשור למרחב, לקרקעות, גם דיברת על זה, ועל הביצועים. מי הגופים המוסמכים לדון בכל הסיטואציה הזו? מהו החוק המוצע גם בקשר לשיבה וגם בקשר להגירה, כפי שהוזכר במסמך? חייבים לתת כלים מעשיים לפעולה, אחרת ההצעה הזו תישאר בגדר רעיון. למרות שאני מברכת מכל הלב את המסמך הזה ואת היוזמה הזאת, שאני רואה שאנחנו עכשיו מפתחים שיחה כאילו פוליטית אחרת לגמרי בינינו. עוד נקודה נוספת, חסירה במסמך התייחסות לשיבה לא רק של הפליטים אלא גם של פלסטינים אזרחי ישראל, ואתם ראיתם את את הצעירות שדיברו בנצרת גם, זה שדיברת עליהם יוסי, שאני לא ראיתי פתרון לאנשים האלה. אנחנו כאילו בסופו של דבר אנחנו, אם אנחנו מדברים על שיבה, אז אנחנו ישירות חושבים רק האלה שנמצאים מחוץ למדינה, אבל ישנה הרבה אנשים שחיים בנצרת אבל הם במקור מביסן, מספוריה, שהם רחוקים כמה קילומטרים, שתדעו לכם שזה מאוד מאוד קשה לחיות כל החיים ככה. ואני רוצה לשתף אתכם בסיפור קצר על אנשים שלימדתי, צעירים, לימדתי אותם אזרחות במתנסים בנצרת, וחיו במקום קוראים לו ספאפרה. אתה מכיר עומר? ספאפרה זה שקורה שכאילו אנשים המקור שלהם מספוריה. אז אוקיי, מתנסים אנחנו מלמדים בשעות הערב, יש כאלה שעובדים שזה, אז מאחרים קצת, אני מרימה טלפון לתלמידים שלי, איפה אתה? אני לא בא לנצרת היום. מה זה לא בא? איפה אתה? אתה בנצרת, לא? לא, עדיין הוא תקוע בספורי. הם חיים כולם ביחד, באזור אחד, אבל כשהולכים לעוד רחוב, يعني לעוד רחוב לקנות משהו מנצרת, ככה הוא אומר את זה, אז הוא אומר, אני לא רוצה לבוא לנצרת היום. אתם מבינים איזה מין של אמונה ושל נרטיב, של חיים הם חיים האנשים האלה, וזה מתגלגל מדור לדור. ואני מדברת על תלמידים בני 17, שזה היה לפני 5 שנים אולי. אז זה גם מוסיף משהו ונותן לנו אחריות מסוימת כלפי האנשים האלה, שהם גם סובלים פעמיים, שהם לא יכולים בכלל. ספורי במיוחד, יש פה אנשים עכשיו גרים, ואלה שגרים בנצרת, הוא לא יכול אפילו ללכת כאילו לצלם את הבית שלו. אז זה מאוד קשה. לפחות ביסן הוא עושה את הסיור, يعني בחופשיות. סוגיה זו חייבים כאילו לחשוב עליה בתור פתרון כולל. כאילו, אם אנחנו חושבים על זכות שיבה כוללת, אנחנו גם צריכים לחשוב על כל העם הפלסטיני, כי סוגיית השיבה היא סוגיית כל העם הפלסטיני בסופו של דבר. גם אלה שנמצאים בגדה וגם אלה שנמצאים בעזה, כי רוב האנשים שנמצאים בעזה הם במקור מיפה למשל, וצריך לחשוב על זה. אין לי הצעה לזה, אבל זה ממש חשוב
כאילו לחשוב על זה. כאילו צריכה להיות הבנה שסוגיית הפליטים היא סוגיה פוליטית כוללת של כל העם הפלסטיני, וזו נקודה שחייבים כאילו לחנך אליה, לאפשר לנרטיב שלה להתקיים קודם כל, אחר כך אפשר ליישם. ולבסוף אני, רוצה לחדד גם מה שאמרו את, לגבי החינוך. נועמי, חסירה התייחסות לדעתי לממד של חינוך במסמך. הם אכן שואפים לקדם את החזון המדובר בו, החינוך, מערכת החינוך, לא יודעת, צריך לחשוב על זה, אבל אני אישית חשבתי על חינוך בלתי פורמלי, למשל, שיהיה, שזה חלק מאוד מאוד חשוב גם. כאילו מן הסתם הוא חלק מבתי ספר, אבל את האופציה שאתה יכול לשלוט בו ולהעביר בו מסר מסוים, זה מאוד, זה יהיה לך קל יותר ממערכת חינוך שלמה, אבל זה גם וגם כאילו, זה לא על חשבון מערכת חינוך שלמה, כי אם אתה מתחיל מנקודת הנחה שאתה בונה את זה מחדש, אתה גם תחשוב על חינוך וגם תחשוב על קרקעות וגם תחשוב על איזה מדינה אתה רוצה, ותכלס זה מין של מערכת שלמה. אנחנו בונים ביחד מחדש עתיד משלנו, עתיד שונה, ממש שונה, וצריך לתת לזה רגליים, איך שאומרים. וזה מצריך מאבק על תוכניות הלימוד, זה מצריך מאבק לכך שכל הילדים יצטרכו ללמוד את שתי השפות, גם עברית וערבית. זה מצריך עבודה משמעותית לא רק במסגרות האוהדות הקיימות, אלא גם בניסיון להגיע למסגרות חינוך שעדיין לא שם, וזה התפקיד של הקבוצה ושל החברים של הקבוצה שמאמינים בזה. ותודה רבה לכם. מאחלת לכם המון הצלחה. תודה לך, ניבין. יש לכם אולי תגובות או שאלות אחד לשני, לפני שאני אעביר את הדיון לקהל, אם אתם רוצים להעיר משהו? לבעיה. בבקשה. אני רוצה לנסות באמת לחדד נקודה אחת, וזה גם בהמשך ישיר לדברים של ניבין עכשיו. במה שניסיתי להדגיש לגבי מה שעמד מאחורי הדברים שאמרתי, לגבי המצב, בואו נגיד, בין הירדן לים, צילום המצב בין הירדן לים, וניסיון לחשוב על אפשרות להתחיל כאן, זה קצת דומה לסיפור של המדינה האחת. כלומר, אני הסתובבתי הרבה עם איזשהו חזון אוטופי על מצב, קונסטלציה בינלאומית שבה נניח כופים על ישראל קיום בחירות כלליות בין הירדן לים תוך שנה מהיום. אני חושב שזאת יכולה להיות פריצת דרך גדולה מאוד בסגנון הדרום אפריקאי, one man, one vote וכולי, וזה נראה לי צעד עצום בכיוון הנכון. זה גם נראה לי משהו שאני יכול לראות אותו כהכרחי בטווח של 20-25 שנה מהיום, ועל הניסיון של סוף המאה ה-20, אני גם יודע שמה שנראה הכרחי בטווח של 20 שנה, לפעמים קורה פתאום תוך כמה חודשים. כך קרו דברים בדרום אפריקה, כך קרו דברים בברלין, כך נפל הגוש הסובייטי, זאת אומרת, דברים שאפשר היה לראות אותם קורים בעוד דור, פתאום קרו הרבה לפני שמישהו ציפה להם בפועל. אבל כשאני אומר את זה, באים חבריי הטובים ביותר ואומרים לי, אבל מה זאת אומרת זכות בחירה לכולם בין הירדן לים, ומה עם כל אלה שמחוץ לטריטוריה בין הירדן לים, להם לא תהיה זכות בחירה? כלומר, אלה שכרגע נמצאים במחנות הפליטים בלבנון וב... עכשיו, ברמה הרציונלית, כן, ללכת עם הדברים עד הסוף, אין ספק שהטיעון הזה הוא צודק, הוא נכון. אבל אני חושב שאפשר להציע מספיק טיעונים ברמה הקונקרטית המיידית, למה כן צריך לתת כרגע את זכות הבחירה המיידית בין הירדן לים, כדי לייצר אוכלוסייה אחת שיכולה בפעם הראשונה לשבת ולדון באופן פנימי, לא באיזה בינאום מדומיין, כאילו שאנחנו מנהלים מסע ומתן בין מדינות, אלא לדבר על ההוגנות בתוך המסגרת החברתית הזאת. ואני חושב שאם האוטופיה הזאת הייתה מתממשת,
הרבה מאוד דברים שקשורים לפליטים בלבנון ובסוריה ובירדן היו נפטרים כמעט מאליהם. זאת אומרת, המדינה האחת שהייתה נוצרת בדרך הזאת הייתה מטפלת באופן אחר לגמרי בכל השאלות של חוק שבות וחוק שיבה וכל השאר. והדבר הנוסף שאני רוצה לומר, ופה אני חושב על חברותיי, הזכרתי, וחבריי המשפטנים, זה שאחד מהחזונות האוטופיים שהייתי רוצה להאמין בהם, זה שיבוא יום, ופה אני גם יכול להקות על חטא, בתור מי שבאמת השקיע עשרות שנים בארגוני זכויות אדם, בישראל פלסטין, שיבוא יום ונצליח להתנתק מהזיהוי שהשחית כל חלקה טובה, אנחנו רואים את זה גם ביומיום שלנו, במקומותינו, בין חוק לצדק. בגלל שאנחנו לא נצליח לפתור את הברוך הזה במישור הקונסטיטוציוני, מדיני, פרלמנטרי ולגלי משפטי, לא פנים ישראלי ולא בינלאומי. לא משם תבוא הישועה. שאלתי פעם, כן, אני לא אזכיר את שמו, אבל אדם מאוד מכובד, אישיות משפטית בכירה, מועמד לבית המשפט העליון, מפרסם כל יום בעיתונות, אתם כבר יודעים מן הסתם מי זה. אתה יכול באמת, יד על הלב, אהרון ברק לא בחדר, זה רק אני ואתה, לומר לי שיש איזושהי מערכת משפטית שיכולה להצדיק את המצב שתיארתי לפני כן, שבו כל מי שיכול לטעון על איזושהי בעלות יהודית מלפני 48 יכול לגרש אנשים מביתם, אבל אחד הדברים, זה לא הזכרתי, שאמר, כן, ביציאה מבית המשפט, אחד הטובים שעתירתם נדחתה מסילואן, זה בסדר, אני מבין, נניח שיש להם את הזכות הזאת, אבל מה עם הזכות שלנו בלוד ורמלה? למה לנו אין את הזכות? כלומר, והעניין הוא שזה לא משפט, זה צדק. ויש לי איזושהי ציפייה, אולי זה אוטופיה גמורה, אולי אני מפנטז, שיש הרבה נשים וגברים בישראל שיש להם עדיין חוש צדק. ושפנייה אל הדברים האלה, לא חוק, לא הסכמים בינלאומיים, לא פריצות דרך מדיניות נועזות, אלא פנייה אל חוש הצדק הטבעי. עם המפתחות ועם הקושן ועם הבתים האלה, דרך אגב, שוב, אני לא רוצה להאריך יותר מדי, אבל בכל מה שקשור מאז מלחמת העולם השנייה, קדושת הרכוש הפרטי מוכרת בכל המרחב הבינלאומי. יהודים עדיין תובעים באופן חדש נכסים במקומות שהם לא יכלו לתבוע על דברים שכן, על נכסים מלפני 70 ו-80 שנה, בארצות מזרח אירופה ובמקומות מהסוג הזה. והדבר הזה הוא דבר שגם ממשלת ישראל הייתה מודעת לו מהרגע הראשון, מ-49, היה ברור שיהיה צריך להיות פיצויים, זאת אומרת, צריך להבדיל כאן בין רכוש פרטי והזכות לקבל פיצוי לא משנה כמה שנים עברו, או לקבל את הרכוש חזרה, לבין הזכות לחזור למדינה שהיא לא תמיד כרוכה בחזרה לאותו מקום, לבין הזכות שאת תיארת עכשיו של לעבור דירה. שהיא לכאורה זכות שבכלל לא ברור באיזה עולם אנחנו חיים, אנחנו צריכים לנהל עליה דיון. אני גם מאמין שאנשים רובם רוצים לחיות לפי צדק, אבל המדינה הזאת עושה הכל כדי לשנות את המציאות, למחוק את התודעה הפלטין. אנשים לא יודעים את העובדות, מתוך, קודם כל אנחנו צריכים להפיץ את העובדות כמה שיותר, מתוך זה אני חושב שיהיה יותר אנשים שיגידו, אוקיי, זה לא צודק. כלומר, יש איזו תפיסה של שהעובדות עצמם משנים אותן. הממשלה פועלת כדי לשנות את העובדות, כדי לשנות את התודעה, כדי לשנות את ההיסטוריה. כל הנרטיב הציוני שעושה הוא הרי מבוסס על שקר. אנחנו צריכים קודם את זה למחוק, כדי שאנשים יחושו תחושת צדק. לצערי הרב, אני חושבת שעובדות לא מייצרות צדק. כלומר, לא, באמת, אם ניקח הבן אדם שהכי יודע על הנכבה, אני חושבת שזה בני מוריס. הדעות הפוליטיות שלו הם לא, כלומר, ידע לא שווה עמדה פוליטית. לא, לא, אבל אני אומרת שידע, ידע הוא לא מספיק, הוא לא מספיק בשביל לייצר פוליטיקה של צדק. אני חושבת שצריך פרקטיקה של צדק, שזה משהו אחר, כלומר, צריך ידע, ידע זה הכרחי, אבל ידע זה לא מספיק, צריך איזושהי פרקטיקה, איזו פעולה, איזה משהו שעושים. בשביל לייצר תרבות של צדק או משהו שהוא יותר, לא יודעת, אני לא חושבת שצדק הוא משהו שנולדים איתו.
במובן הזה שלא, הוא לא משהו שהוא טבעי, צריך לעשות אותו. לא, לא, התכוונתי שאת זה צריך לעשות. לא התכוונתי שכרגע כל האנשים שמסביבנו רבועים בתחושת צדק ביחס לרכוש הפלסטיני או לזכויות הפלסטיניות. אני רוצה רק נקודה אחת לחדד את זה. דווקא אני אהבתי את כל העניין של הצדק. למה, כאילו, אמונה זה, בסופו של דבר אתה מגיע לצדק. אם אתה מאמין בזה, אתה תהיה לא צדיק, אבל יהיה לך צדק מסוים איך ליישם את האמונה שלך. במקרה הזה, אנחנו, הם קבוצה שלמה שיש לה אמונה מסוימת, וזה התפקיד של הקבוצה הזו, בסופו של דבר. ולבנות סוג של קבוצת לחץ גם על המדינה, כי אתה לא, אני לא מצפה כל כך מהמדינה הזאת, עם הממשלה הזאת, עם הממסדים, עם הממסד, עם... כן, אחרי 70 שנה, זה לא, אני לא מצפה כלום מהם. עכשיו זה התפקיד של ארגונים חברתיים, זה התפקיד של קבוצות לחץ, קבוצות לחץ במובן הפוליטי, מדיני, גם אזרחי, שיש להם תפקיד איך להכניס את הממשלה ללחץ, לחץ אסטרטגי גם, לא, כי אנחנו גם אם רוצים כאילו להתחיל ליישם ולעבור לשלב של צדק, חייבים גם לחשוב אסטרטגית, וזה לא יתחיל אם אנחנו לא יהיה לנו לא המודעות ולא האמונה, ונראה לי שאנחנו התחלנו עם זה. יש לנו מסמך, יש לנו קבוצת של אנשים, יש לנו את היוזמה, יש לנו סיורים, יש לנו תקשורת, יש לנו שיח פוליטי, אנשים מדברים, יש להם ביקורת, תומכים, לא תומכים. בסופו של דבר זה הגיע למצב שאנחנו, שזה יהיה נושא של פעילות פוליטית ושל ארגון חברתי ושל פרלמנטרי אולי, אחרי 15 שנים אם הקבוצה הזאת תחשוב על הצעת חוק מסוים, אז זה עניין של צעד אחרי צעד, אבל בסופו של דבר אני רואה שצדק זה מפתח, ואתה תגיע לזה גם בחינוך, בערכים, ואני לא סומכת כל כך על הפוליטיקאים לעשות את זה, את האמת, זה התפקיד של בתי ספר, של חינוך, של המשפחות, של פעילים פוליטיים וחברתיים, ויש הרבה שיטות שאנחנו כן יכולים לעשות את זה, ברשתות, כאילו, בכל מיני דברים, כי זה מגיע לאנשים ואנחנו חייבים לחשוב ביחד לאיזה קבוצה אנחנו עובדים. يعني كيلو كل شلاف نحن צריכים להשפיע על קבוצה מסוימת. אם אנחנו חושבים על חינוך, אז יאללה בוא נתחיל עם תלמידים, לעשות שיח פוליטי תוך בתי ספר, או שזה כאילו פגישות עם שתי קבוצות שונות, וזה מתחיל להתגלגל מבתי ספר לשינוי חברתי, לשינוי פוליטי, עד שנגיע למצב שאנחנו כאילו במצב של צדק. תודה. אמרתם בהתחלה שהקהל היעד בעצם של המסמך הוא הציבור היהודי. אני ממליץ והייתי גם מצפה מהמסמך שיתחיל בזה שינסה להגדיר מה האינטרס של הציבור היהודי שיש שבה. כי זה קצת מפחיד. אני כאילו לא נציג של הציבור היהודי, אני פלסטיני, אבל אני יכול לדמיין שזה מפחיד אנשים. ועכשיו יש לזה שם קצר, שיבה. עכשיו זה כמו BDS, אני יודע למי להתנגד, יש לזה שם קצר וקליל. זה מפחיד. עכשיו, ואם יש איזשהו אינטרס שהם יכולים להבין אותו, זה מאוד יקדם את השיבה בפועל. ואם נשווה את זה להיום, שמוזר מאוד שיש ממשלות ימין שיש להם אינטרס לקדם כלכלית את הציבור הערבי והחברה הערבית, אז זה אומר שזה עובד. פשוט צריך לכוון אותו לגיוון הנכון במה שקשור למסמך. רציתי להגיד עוד משהו לגבי החינוך, שלא לוותר על החינוך, במיוחד החינוך. וכאן אני מתמקד דווקא בקהל יעד הפלסטיני, לא היהודי שחסר במסמך.
והחינוך זה יכל מאוד לעזור לו. אי אפשר לשכוח, אמא שלי הייתה מורה, ואי אפשר לשכוח הפיקוח שהיה על התכנים בשנות ה-70, 80, 90, ועד היום בעצם. טוב, אני מסכימה איתך. קודם, אני עכשיו מדברת בתור מורה שהייתה לפני זה כ-10 שנים, אז אני יודעת מאוד טוב איך מעבירים את תוכנית לימודית שהיא ממש רחוקה מהעולם של התלמיד הפלסטיני. גם בהיסטוריה, באזרחות, כמובן זה... וזה מקשה גם על התלמיד איך... איך מקבל את זה, ואיך אחרת מקבל את הנרטיב שלו. לכן אני אמרתי שאנחנו כן צריכים את החינוך, והחינוך הבלתי מפורמלי, כי בתי ספר הערבים שומשו ככלי שליטה מטעם המדינה, וזה זה, זה, זה קורה עד היום הזה. גם את האווירה החינוכית בתוך בית ספר, האקלים החינוכי, איך שאומרים, בתוך בתי הספר, זה נותן גם הרגשה של אנחנו לא יכולים לדבר, זהו, כאילו בתור מורה אני לא יכול לדבר. וזה עובדה את האמת, כי מי שמדבר הוא גם יוזמן לשימוע, ואני הייתי בשימוע. למה? כי דיברתי על נושא פוליטי או שדעה פוליטית, לגבי כל מה שקשור לשירות אזרחי או לגבי סוגיה פוליטית. אז יש רדיפה פוליטית במובן הרציני על המורים והמורות הערבים הפלסטינים, וזה מקשה עליהם גם להביע דעה פוליטית, ולכן זה צריך להיות במובן המערכתי הרשמי, וזה נותן לנו אחריות גם בתור פעילים פוליטיים כמה שיותר להיות בבתי ספר את האמת. למרות שזה סיסטם כל כך קשה, להיות מורה זה לא קל, אבל אני בעד, ואני רואה שזה מקום שאנחנו צריכים להשפיע בו, וגם כאילו זה טוב גם לחשוב איך אפשר כאילו לשלב את זה בתוך היישום שלנו, שלכם, במסמך הזה, כי בסופו של דבר בתי ספר עושים פגישות, קוראים לזה דו-קיום, אוכלים חומוס ולבני ביחד וזעתר, אבל זה לא בא, כאילו זה לא מביא תוצאה, כי זה מתחיל באופן הלא נכון, איך שאומרים, אבל אנחנו חושבים אחרת, איך אפשר ליישם את זה בתוך בית ספר, גם לתת לתלמיד פלסטיני קצת הרגשה שהוא שייך לנרטיב שלו. ואני רוצה לחדד מה שאמרתי לפני זה, שאני אומרת שזוכרות וכמה ארגונים חברתיים נתנו לנו בתור צעירים פלסטינים אחרי שנות 2000, גם זה אחרי אינתיפאדה השנייה, שאנחנו כן יכולים לדבר על זה, ואנחנו כן יכולים להיות כל כך קרובים לנרטיב שלנו ולקחת אותו ברצינות, ולהתחיל להיות חלק מפעילות פוליטית שלמה, שמן הסתם זכות השיבה זה חלק ממש חשוב ממנו. תודה. אחד הדברים שלי מאוד בלטו זה שאנחנו מדברים על המטרה וחסרים האמצעים. וחייבים למצוא את האמצעים לעשות כל צעד קטן בדרך, כי משום מה אנחנו נאבקים כאן באחד הדברים הכי בלתי אפשריים שאפשר להיאבק בהם. ובתוך כל זה היה חסר לי שיתוף הפעולה הפלסטיני. כאילו לצד הקבוצה הזאת של יהודים תומכי ישיבה, והרעיון המאוד נדיר של יהודים תומכי ישיבה, צריך להיות דיון נונסטופ עם הצד השני. כי אי אפשר להשיג את המטרה הזו רק על ידי זה שאנחנו נעשה את הדברים האלה. וגם הלובי הבינלאומי. עוד משהו שחסר פה לדעתי. אז רציתי לשאול מה דעתכם על זה. תודה על השאלה. נראה לי שהרבה הצעות המעשיות במסמך הן באמת ברמה מאוד כללית של ניסוח,
ושווה מאוד להמשיך ולפרוט אותם לכמו שתיארת את זה, הצעד הקונקרטי הבא. יש לנו הרבה רעיונות שעלו וגם נאגרו ולהשתמש בהם, אבל באמת הצעד הראשון הוא כמובן ליצור שותפות. אז בעצם זה הפוך, זה לא כאילו שיהודים תומכי שיבה באו ושמו מסמך ועכשיו כאילו יהיה דיאלוג. הדיאלוג מתחיל עם הדרישה הפלסטינית לשיבה. מה שאנחנו בעצם אומרות פה זה כבר השורה השנייה, כן, זה מין כזה, שמענו, הסכמנו, אנחנו רוצות לעזור, אנחנו רוצות להיות שותפות, ואז זה ממשיך משם. כן. מזווית המבט האישית שלי, אני מודה שאיבדתי כל ציפייה באיזשהו פורום בינלאומי, בכל מסגרת. היו ימים שהייתי שוכב לפני שנרדמתי ומנסה לחשוב איפה בעצם נשאר עוד בעל ברית לפלסטינים בעולם, כן? שיש לו איזשהו אינטרס לסייע. אז אירופה צבועה לחלוטין, כמו שהישראלים מאשימים אותה, רק מהסיבות ההפוכות, תומכת לגמרי לכל אורך הדרך בכל הקונסטלציה הישראלית, מאפשרת אותה בהרבה מאוד מובנים, ארצות הברית כמובן, בסך הכל גם רוב המדינות הערביות שמסביבנו, זאת אומרת, אין כמעט קונסטלציה בינלאומית שיכולה לתמוך, ואני חושב שאסור להמתין לה, בטח לא בימים הרעים האלה. ובסופו של דבר, בשורה התחתונה, נדמה לי שאחרי שהצעד הזה בדיאלוג נעשה, הצעדים הראשונים של המימוש חייבים להיות פלסטינים. עם ככל האפשר תמיכה וסיוע, אבל זה חייב להיות פלסטינים בסופו של דבר. והייתי אומר, כשנגיע לדבר על דרכי פעולה, שווה ללמוד הרבה מהמתנחלים. יש צעדים פלסטינים שגם זוכרות הצטרפה אליהם, מה שראינו בסרט ועוד דברים, וגם יש צעדים, כעת יש בעזה תהלוכות שיבה כל שבוע, ואנחנו מצטרפות אליהם, כולם מוזמנים להצטרף. לתמוך בזה. אנחנו גם עושות את זה בתיאום, זה לא איזה יוזמה מנותקת, אנחנו מתאמות את ההגעה, את האופי של ההפגנה, ותוך כדי ההפגנה מדברות בטלפון עם ההפגנה בצד השני, עם הפגינות בצד של עזה. יש עוד דברים, כמובן שנוכל להצטרף אליהם ונרצה להצטרף אליהם. אני רציתי לתת עוד דוגמה של כפר ברעם ואחרת, שהם גם צעירים, זהו, קמו והתחילו, כאילו החליטו להתנחל בברעם ואחרת, זה לפני כמה שנים, לא יודעת, כאילו 10 שנים אולי, כן, והם שם ויש להם את התוכניות שלהם, ובחגים זה ממש משמח, ואני מציעה לכם שתבקרו שם, ממש זה נחמד. ודווקא בכפרים האלה יש את סוגיית בית המשפט, שיש כבר החלטה ואתה יודע. כן, בדיוק, אז זה סיפור שונה לגמרי. אבל זה קורה, כן קורה. אני רוצה להתייחס לשאלה שלך, שאני חושבת שהיא מאוד מאוד חשובה, בנוגע למה היהודים מרוויחים מזה. כי בעצם היום יהודים יש להם זכויות יתר, נכון? כאילו יש להם, כאילו למה להם לוותר על זה בעצם? ואני חושבת שבאמת צריך לתת על זה את הדעת. כלומר, צריך לחשוב על מה הרווח. בעיניי הרווח הוא לחיות בחברה דמוקרטית, למשל, או בחברה אזרחית, שבה יש זכויות באמת שוות, אבל זה משהו שכדאי, כלומר, השיח הדמוקרטי הוא כל כך כמעט לא קיים בארץ, שכאילו זה לא, אבל היהודים יש פחות או יותר דמוקרטיה, אז גם לא. את מדברת על שיח שכבר קיים, היהודים מרגישים פה יחסית שיש להם דמוקרטיה, לא מתחתים בזה שיש פלסטינים שאין לה, זה לא יכול להיקרא דמוקרטיה. אז איך את זה מוקפת? אני חושבת שזה נקודה חשובה מאוד, לכן אני אומרת שצריך לחשוב על זה היטב. אני חושבת שליהודים אין דמוקרטיה, במובן הזה שלא יכולה להיות דמוקרטיה רק לחלק מהנשלטים בתוך הזה. או
לא, אני חושבת שזה בדיוק השאלה. אני מדגישה את זה שזאת בדיוק השאלה, ושצריך לפתח מנגנונים כדי, כלומר, לענות על השאלה החשובה הזאת, כאילו, מה היהודים מרוויחים? אני כן חושבת שאזרחות זה דבר חשוב, ושכן יהודים ירוויחו מתוך זה לחיות במדינה שיש בה חוקה, מדינה חילונית, שיש חופש, כל מיני חופשים שלא קיימים במדינה הזאת, זה עוד משהו שהיהודים ירוויחו. אבל צריך באמת לפתח את הדבר הזה, לחיות חלק מהמקום הזה, חלק מהמזרח התיכון. היום יהודים הם לא חלק מהמזרח התיכון. אנחנו לא יכולים לנסוע לשום מקום. יש לנו 4 שעות. נכון, זה רווח מאוד חשוב, אבל... פתרון סופי לבעיית הטרור. כן, פתרון סופי לא יבעיית הטרור. נראה לי גם מאוד משמעותי לא להתייחס לציבור היהודי כיחידה אחת. יש ציבורים בתוך הציבור היהודי שבהחלט ירוויחו יותר מיישום של זכות השיבה. למשל, אנחנו מנסים להדגיש במסמך הזה את הרווחים לציבור המזרחי ולאוכלוסיות מוחלשות אחרות, שזה יכול לשפר את מצבנו. מה? נכון, נכון, בהחלט. וצריך באמת לחשוב, הציבור היהודי מתחלק למשל גם על סקאלה של דתיות, ויש חרדים שכבר נמצאים מאוד איתנו. אז הציבור היהודי הוא לא איזה מונוליט אחד, שווה לנסות לפרק אותו ולעבוד בתוך האינטרסים של הקבוצות השונות. ואני חושב שזה גם קצת ממה שניסינו כאילו לגעת בו ממש בקטנה במסמך. אם נדבר במונחים של רווח, שאני רואה זה פשוט להכיר את העם הזה שאנחנו חיים יחד איתו, אבל נפרדים ממנו. להכיר אותו באמת, שיהיו יחסים גם בשפה, גם בביקורים הדדיים, גם שהם יהיו שכנים, אנחנו נהיה שכנים. פשוט לזרוק את כל המחיצות האלה, המלאכותיות האלה שמפרידות, ולהכיר עוד עם, את התרבות שלו, שהיא בעצם תרבות שגם אנחנו צמחנו ממנה. שני עמים האלה צמחו באותו מקום. השפות שלנו הן שפות כל כך קרובות, ואנחנו כל הזמן מתכחשים, אנחנו בעצם מתכחשים לזהות שלנו. ואני חושבת שכשאנחנו נתחבר ונחיה, כן, כמובן שזה אם ואם ואם זה יקרה, אבל להציג את זה כך שיש דברים מעבר לרווח והפסד חומריים, אלא יש דברים של קניין רוחני, שאנחנו נחזור באמת למקורות שלנו, כי כולם רוצים לחזור למקורות שלנו ולחזור נוסעים לפולין, נוסעים לפה ונוסעים לשם, אבל המקורות הם כאן, והערבים, הפלסטינים, הם חלק שלא יכול, אי אפשר להתעלם ממנו שהם נטועים באזור הזה, וכשאנחנו, כל העליות הראשונות שבאו הנה, ניסו נורא לחכות אותם וללמוד מהם בעבודת אדמה ופרדסים, ובעצם קינאו בהם, אני חושבת, האנשים היהודים שרצו להיות חקלאים, מאוד קינאו בפלסטינים שהם בעצם חקלאים מאוד שורשיים. ואת כל הדברים האלה כאילו לנכס חזרה לחברה שלנו היום, שהיא כל כך קפיטליסטית וכל כך כל מה שהיא מושפעת מארצות הברית ומכל זה, זה יכול גם לתת איזה ערך מוסף תרבותי לישראליות, אני חושבת. אני רוצה להגיד שתי הערות בשאלה לעשות. קודם כל, עם כל הכבוד לזוכרות, זוכרות זה ארגון קטן. אני רוצה לעשות את הסדקים האלה בתוך החברה הישראלית-יהודית כדי ליצור את המודעות לעניין של השיבה. אני חושב שכן זה רווח, המסמך הזה או הגישה הזאת מציעה ליהודים להפסיק להיות מדכאים וכובשים. אפשר להציע להם לחיות כשווים. בין שווים ולהפסיק לנהל משטר אפרטהייד, זאת אופציה. אבל אני חושב שגם מעבר לזה, מי שרוצה להתעמק במסמך, זו פעם ראשונה שיש מסמך כזה, וגם יש מקבילה פלסטינית, כאילו בהצעות של קבוצות עודנה וקבוצות של פלסטינים שחושבים על שיבה, שבפעם הראשונה פלסטינים מציעים להסדיר את ההתיישבות של היהודים בפלסטין. פעם זה לא קרה קודם עדיין. אז המחשבה הזאת על שיבה, בפועל, כולל חיים משותפים עם היהודים, זו הצעה נדיבה מבחינתם של הפלסטינים שלא הייתה פה. הדבר השני, אנחנו מנסים במסמך הזה כן להשפיע על החברה היהודית בעיקר, בגלל שזוכרות אין לה מנדט לחנך את הפלסטינים אלא בשיבה.
או לפעול בתוך החברה הפלסטינית, אבל כמובן אנחנו ניזונים ממה שקורה בחברה הפלסטינית בגלל זכות השיבה והדרישה לשיבה בפועל. ואחת המטרות היותר בשבילנו כאקטיביסטים וגם כאנשי חינוך בכיוון הזה, זה להוריד את העניין של השיבה מהסיסמה ומהחלום ומהפנטזיה לדבר פרקטי. וכאן השאלה שלי, שההצעה הכי פרקטית הייתה על הבמה הייתה של יוסי, שאומר למה העקורים בנצרת לא חוזרים לביסן, והעקורה מביסן נמצאת כאן, אז אולי אפשר להבהיר מה מונע מנבין אבו רחמון במשפחה שלה לקחת את הרגליים, את המשפחה ולחזור לביסן. אם זאת ממושיבה או לא ממושיבה? טוב, שאלה טובה. קודם כל, אני את האמת לא רואה שזה החלטה אישית. לא נותן לי הרגשה בתור נבין לחשוב איך ליישם את זה באופן אישי. זה עניין, אני רואה את זה שזה סוגיה קולקטיבית. להבדל מיוסי, יוסי אומר שיאללה, היא יכולה, וזה לא עניין לסחור דירה, זה לא כזה. וזה, בסופו של דבר, זה צריך להיות קבוצתי, קולקטיבי, החלטה, תמיכה של חברה שלמה, או התארגנות פלסטינית גם, איך ליישם, בוא נתחיל ליישם את זה, לא יודעת. אולי אני עליי לחשוב איך לעשות את זה, לא יודעת, אבל איך? כן. אבל אני לא רוצה שאנחנו נהיה במצב עומר של, יעני, אנחנו, יש לנו כמה מקרים של אזרחים פלסטינים שמנסים לסחור דירה או לקנות אפילו בכמה יישובים יהודים, בעפולה, בכפר ורדים, בטבריה, לא יודעת איפה, ובעכו, והולכים עד לבגץ, שזה לא כל כך חיים קלים, يعني גם זה לא נותן לי ולאחרים לחשוב בזה, כי זה חלק ממציאות כל כך קשה ובלתי אפשרית, ונותנת לי להישאר במצב שאני תקועה לדבר על זה כנרטיב ועבר והווה והיסטוריה, ולא יודעת מה, שזה חלק ממני, מהאישיות שלי, מהמחשבות שלי. ואגב, זה חלק, אנחנו לוקחים את החלק הזה גם לילדים שלנו. רוב המשפחות יש להם שמות של בנות ובנים של הכפרים. למשל, הבנות שלי קוראות להם יפה וקרמל. אני לא חושבת שזה בא מן הסתם, זה בא ממודעות ומחשבה שזה חלק מהאישיות שלנו, ואנחנו גדלנו על זה. אבל זה, אתה יודע מה אומר? זה נותן לי אחריות איך לחשוב ולתת יוזמה כזו, וכאילו יוזמה כמו שקרה באקרת וברעם למשל, ואיך לעשות את זה. אבל במיוחד ביסן, אוי ובוי, כמה זה כל כך קשה, וכמה זה כל כך, כאילו אם אתה מבקר שם ועושה לך איך הסיור שם, אתה תראה כמה שאין מקום לך שם, כל כך ציוני וכל כך, כאילו את העבר שלך אתה רואה בבתים, במבנה של הכנסייה, עכשיו זה המטה של הליכוד, אבל כן, אתה רואה את זה וזה כואב, וזה כאילו זה מקשה עלינו גם לדמיין שזה כן יכול להיות אמיתי ואני יכולה לעשות את זה. אבל אחרי מסמך כזה והתמיכה שלכם, אולי יאללה, נעשה את זה, אין בעיה. אפשר? ניבי, אני רוצה לומר לך משהו ככה בגילוי לב. אני חושב שכשאמרתי מתנחלים, התכוונתי לאופן שבו מתנחלים מוכנים להיכנס לגור בסילואן בתוך אוכלוסייה עוינת, ואין להם בעיה עם זה, ואפשר להסתכל גם על הציבור החרדי שסובל ממצוקת דיור מאוד קשה ויודע להיכנס ולעצור לעצמו את הנישות בתוך שכונות ולכבוש לעצמו, לפחות בזווית המבט החילונית, כן, הליברלית, זה נראה כמו כיבוש גמור. החרדים אין להם, לחרדים אין צבא מאחוריהם, והם, נכון, אבל לחרדים אין צבא מאחוריהם,
ולא, יש כלפיהם הרבה גזענות והרבה עוינות, והם עושים את זה כי הם חייבים ואין להם ברירה, והם מצליחים להיכנס לשכונות. ואני חושב שהדבר הזה קרה בחיפה, והדבר הזה קרה ביפו. אחרי הצהריים, לפני שבאתי לפה, הייתי בטורניר ביפו של 8 קבוצות בתי ספר, יהודים וערבים, שנפגשים כל חודש וחצי לטורניר משותף של נבחרות כדורגל. זאת אומרת, הדבר הזה קורה איפה שבאמת רוצים ויש צורך, ועכשיו, הם מגיעים לבגץ איפה שיש ועדות קבלה, אבל בערים אין ועדות קבלה. בערים יש מועצות עוינות, יש אוכלוסייה עוינת, זה לא יכול להיות באמת פעולה אינדיבידואלית. כשאמרתי אינדיבידואלית, התכוונתי לבסיס. יש צריך להבדיל, זה מה שדיברתי גם על האסטרטגיה של המוקד להגנת הפרט. אנחנו עסקנו באיחוד משפחות באופן אינדיבידואלי, אבל כשקיבלנו החלטה עקרונית, או זכינו בהחלטה עקרונית, היא נגעה ל-35,000 איש ב-96. זאת אומרת, אתה עובד דרך הבקשות האישיות, אבל בסופו של דבר אתה יודע שבגץ יודע שאם הוא יכריע סוף סוף נגד העתירות שהוא דחה אותם כל הזמן, הוא יצטרך לראות בטלוויזיה מאות אוטובוסים נוסעים לכיוון הגבול. אז צריך להבדיל פה אינדיבידואלי בבסיס, אבל ברור שזה צריך להיות קהילתי, שזה צריך להיות קולקטיבי. ואני רוצה, אם אפשר, גם להגיד משהו על האינטרס היהודי. אני חושב שאמרתם את זה בקצורות שונות, אבל צריך לחדד את זה יותר. יש אינטרס יהודי, תקשיבו בעניין הזה לדוברי הכוח, ולמה שמעניין אותם, ולמה הם תוכנים לנו יום ולילה כל הזמן, כל דוברי הממשלה, מיאיר לפיד עד נתניהו וכל השאר. הם רוצים לשכנע אותנו שאנחנו נמצאים באזור של נורמליזציה, שאנחנו נמצאים בחברה נורמלית, משגשגת, לא מבודדת, פורחת בקשרים בינלאומיים. זה כל מה שהם תוכנים לנו מתוך הראש. הם תוכנים לנו את זה כל כך קשה, כי זה המקום שבו הם מרגישים הכי לא בטוח. תראו את ההיסטריה של ה-BDS, איך הם אלה שמנפחים קמפיין, שבקושי אני הייתי מעורב ב-BDS באנגליה, בספרד, בגרמניה. אני יכול להגיד לכם, זה קמפיין די כושל. ואלה שהכי הייתי רוצה להגיע אליהם בכלל לא יודעים מזה. כלומר, החברים היחידים שעוסקים בזה זה האקדמאים, החברים שלנו במחלקות לתיאוריה פוליטית ומדע המדינה ומזרח תיכון. הרופאים, המהנדסים, הטכנאים למיניהם, פשוט אין להם מושג מזה, והם באים לפה בעשרות אלפיהם. אבל מי שמנפח את תופעת ה-BDS זו ממשלת ישראל, כי היא בהיסטריה ממנה. והמקום שבו הפלסטינים נמצאים לכל אורך השנים עם היד על השיבר, זה בזה שהם האחרונים שיכולים לאפשר את הנורמליזציה הזאת. הם, יש להם את המפתח היחידי, וביום שבו הציבור, ופה אני חושב שערפאת ואוסלו השיגו את הדבר הזה עשרות שנים לאחור, ואלמלא הצדיק יגאל עמיר, יכול להיות שערפאת גם היה חותם על אותו נייר שהיה שומט את הקרקע מתחת לכל סיפור השיבה. אבל צריך להחזיר לתודעה את העובדה שבלי שיבה, בצורה הזאת, לא בצורה של הדמיונות האפוקליפטיים של שמכניסים לראש היהודי, בלי שיבה אין סיום הסכסוך הישראלי-פלסטיני של 100 שנה. זה מה שישראל חשבה. ישראל חשבה ב-78, ברגע שנחתם הסכם השלום עם מצרים, כל המאמץ הישראלי הושקע בהכנעת הלאומיות הפלסטינית וסיום המלחמה בת 100 השנים. מפעל ההתנחלויות בשטחים והמלחמה בלבנון. להרוס את ה... אני חושב שאתם יודעים שעד מ-67 עד 78 היו בשטחים 5,000 יהודים מתנחלים, כולל רמת הגולן וכל המקומות. כל סיפור ההתנחלות הוא אחרי הסכמי השלום עם מצרים, כיוון שישראל הבינה שאין יותר מלחמה קונבנציונלית ועכשיו אפשר סוף סוף להכניע את המאבק האמיתי, את הפלסטינים. אבל בשביל להוריד אותם על הברכיים הם צריכים להסכים. עד אז אין ניצחון. וזאת המלחמה האמיתית שהציונות מנהלת, מאז סוף המאה ה-19. עכשיו, הדבר הזה הוא תמיד, ולכן אני חוזר, בשנות ה-80 אמרו שיש 3 סכסוכים בלתי פתירים בעולם. דרום אפריקה, צפון אירלנד וישראל-פלסטין. 2 פחות או יותר נפטרו, זה לא גן של שושנים, אבל הם... והם נפטרו בגלל שאותם אנשי כוח, אותם אנשי עסקים דרום אפריקאים, אותם פוליטיקאים, הבינו שהם לא יכולים להמשיך עם הדלגיטימציה, בחוסר הלגיטימציה הכרונית. אני אומר את הדברים האלה בנקודת השפל מזווית המבט שלנו, כי באמת ישראל, בזכות טראמפ ובזכות כל הפשיזציה של העולם ובזכות כל מה שקורה, מעולם לא הרגישה יותר טוב. וזה אולי לא באמת הרגע המתאים לפנות לציבור היהודי ולנסות לשכנע אותו שמצבו מעולם לא היה כל כך רע.
אבל בסופו של דבר זה משהו שנמצא באובססיה הציונית היהודית. הם חייבים להשיג פתרון למלחמת 100 השנים עם הפלסטינים, והם צריכים להבין שבלי המפתח הזה אין פתרון. חשוב מאוד לראות את הפער בין הגישה של יוסי לגישה של נבין לגבי השיבה. אני חושב שמה שנבין אולי ככה מנסה להגיד, שהיא רוצה קודם כל הכרה בשיבה, והשיבה היא לא עניין של מגורים, כאילו לעבור מדירה לדירה. יוסי, אני יכול להבין את ההיבט הפרקטי בהצעה שלך, אבל בכל זאת יש בה סוג של השטחה של משמעות השיבה. אני חושב שהמסמך הזה יכול להתפתח גם לכיוון, לדון בנקודה הזאת. אני, יש לי גם משפט אחד. אני, דווקא הדברים שלך, עומר, ושל יוסי, נותנים לי הרגשה שאני גם צריכה לחשוב אסטרטגית. לא באופן אישי, אני כאילו מדברת היום גם רשמית וגם בשם של כל אחד במקום שלי. אבל אני רוצה לשתף אתכם בהרגשה, אולי זה שמומנע ממני ומאחרים שלא חושבים על זה, שאני בתור ילידת הארץ, כאילו יש לי הרגשה כזו שאני, יש לי בעלות על הכל. אז אני לא, כאילו לא חושבת ולא נותנת לעצמי ככה לחשוב באיזושהי שיטה לעשות את זה. כי אני מרגישה שיש לי את הבעלות על יפה ועל חיפה ועל נוסר ועל ועל ביסן ועל ספורי. אז הרגשה של בעלות של ילידת הארץ שהיא נמצאת כאן, משפחה שלה מכאן. אז לא יודעת אם זה הרגשה חיובית, אבל זה נותן לך הרגשה שאתה כאן. כל עוד שאתה כאן אז אתה במצב טוב, ולא כמו אנשים שנמצאים מחוץ לארץ. אבל גם זה נקודת מחשבה שנותנת לי הרגשה חייבת לחשוב אסטרטגית. תודה. אני רוצה להוסיף משהו על השיח ככה שהתפתח פה, על השאלה מה היהודים והיהודיות ירוויחו, ולהדגיש את המקום הזה ולחפש את המקום הזה. וכמובן שזה חשוב, וכל מה שאמרנו פה נכון, נפסיק להיות כובשות, בעזרת השם, במהרה בימינו, נרוויח חיים בשלום, כלומר, הכל מאוד נכון, אבל גם לי, באופן אישי, ובאופן קולקטיבי, ובאופן סימבולי, בתור מורן, ובתור מי ששותפה בכתיבת המסמך הזה, ואחרים שדומים לו, גם חשוב להגיד, כן, אנחנו נפסיד דברים, ובלב פתוח, ואני רוצה להגיד, אני מוכנה ורוצה לוותר ולהפסיד דברים, זה העניין. כלומר, ברור שאסטרטגית זה חשוב להגיד, אנחנו נרוויח, זה חשוב גם בשיח הפנימי וגם בשיח של לגייס את היהודים הציונים או לא ציונים, לא יודעת, לתמוך בשיבה, אבל זה גם חשוב בשיח הפנימי וגם בשיח שהולך החוצה להגיד, כן, אנחנו נפסיד דברים, וזה חלק מהעניין, וזה אחלה, זה גם טוב, כאילו. בעצם יוסי, אתה אמרת שאתה לא מאמין יותר ללחץ מבחוץ. אני מזדהה עם זה, אבל אני חושבת שיש קבוצה מסוימת שכאילו זה קונטר אינטואיטיב, כאילו זה בניגוד למה שאנחנו, כאילו לאינטואיציה שלנו. אני חושבת שהיהודים בארצות הברית הם יכולים, הם כוח היום שאפשר לגייס אותו דווקא לטובת הנושא שלנו. בגלל שהיום היהודים בארצות הברית מבינים שהם לא בעמדה, כלומר, הם מתחילים להבין את המציאות הפוליטית של טראמפ, והם מבינים שהאלייס שלהם, של מי שהם צריכים להיות בצד שלהם, הם לא אמריקאים לבנים, אלא הם דווקא המוסלמים ודווקא המאגרים ודווקא. ואני חושבת שבתוך הציבור האמריקאי היום יש, היהודי, יש אנשים שהם מתפכחים מהציונות ויש להם השפעה. וכן, אני חושבת שקצת לחץ מבחוץ גם יעזור. אם ניקח את הדוגמאות של מקומות אחרים בעולם, זה כן עוזר, וזאת קבוצה ספציפית שאני חושבת שהיא גם יש לה איזושהי תחושה של
לא יודעת אם אשם, אבל אחריות, בגלל כל השנים של התמיכה שלהם בישראל, ועכשיו זה זמן טוב לגייס אותם. בנימה אופטימית זאת, אני חושבת שאנחנו נסגור את הדיון המדהים הזה. תודה רבה לכולכם. אני רוצה רק לפני שנסיים להזמין רגע את רחל ואת אריה, שהיא גם המנכ"לית החדשה של זוכרות, רק להגיד כמה מילים. היי, אל תדאגו, אני לא אדבר הרבה. רק רציתי להגיד תודה רבה רבה לכל מי שבא, קודם כל לדוברות המדהימות שלנו ולמארגנות הלא פחות מדהימות. לכל אחת ואחת מכן זה נדיר מאוד לשמוע דיון כל כך כל כך קשוב, וזה ממש מעורר תקווה. והדיון והעבודה של המועצה ממשיכות בתוך זוכרות, התפתחו לעוד המון כיוונים, וכולכן מוזמנות להיות חלק מזה. תבואו אלינו, תכתבו לנו, תצטרפו אלינו, תבואו אלינו עם רעיונות, ואנחנו נרצה להמשיך. יש אחורה על השולחן את המסמך, וגם הרשמה לניוזלטר של זוכרות. תודה רבה רבה. תודה רבה, לילה טוב.